אחד, שתיים, חניה, מה קורה? יש שידור? כן? עכשיו. אני רואה שאנחנו כבר בשידור. בסדר? ערב טוב, שלום, ברוכים הבאים. אני רואה שאנחנו כבר, ברוך השם, בשידור חי. כמובן, לכל הצופים... עוד רגע אנחנו עוד עושים כיוונים, בסדר. אז עכשיו אפשר? הכל בסדר? יופי. ערב טוב, שלום, ברוכים הבאים. ברוכים הבאים לבית הכנסת הגדול, אנחנו פה בסדרה עיצוב האישיות ושמירת הבריאות על פי הרמב״ם. אנחנו כבר פרק 15, ברוך השם. יופי. אז אנחנו נמצאים עכשיו באוויר, ברוך השם. דוד חניה דאג לכל העניינים, אז יישר כוח. ערב טוב לכולם. אנחנו נמצאים ממש מספר דקות לפני שהרב אליהו בר שלום יתחיל את השיעור. כמובן שמיד לאחריו הרב זמיר כהן בסדרה עיצוב האישיות ושמירת הבריאות על פי הרמב״ם. אנחנו כבר נמצאים בפרק ה-15. ברוך השם, יש לפנינו עוד פרקים, עוד מספר פרקים. כמובן שכל פרק בפני עצמו, כך שכל מי שמצטרף אלינו עכשיו מהצופים, אז יכול לראות את הפרק. כמובן, כל פרק מתעסק בנושא בפני עצמו, ומעניין ומרתק בפני עצמו. אני רוצה להקדיש את הערב לרפואת נילי בת ויויאן ג'וזפין פרחה, יעל בת משה. לעילוי, לא, זה עוד לא. לרפואת הרב יהודה אהרון שטיימן בן גיטה פייגה. לרב דוב קוק בן שושנה, שמשלח להם רפואה שלמה. לעידו בן רות, וכן לרפואה שלמה ליהודה בן ויקטוריה, הרב ישראל בן לאה, הרב ניסים בן רחל. לרפואה שלמה לשושנה בן עזיזה, מרב בת זהבה וזהבה בת דינה. כן, ואנחנו עכשיו נסתכל מה קורה אצלנו בתוך דף הפייסבוק. אם יש כבר בקשות לברכות, אנחנו נשתדל להקריא כמה שיותר מהר, כמה שיותר הרבה כמובן. אני רואה שיש לנו פה. כן, לרפואה לגדעון בן חנה ומינה בת זלפה, לרפואת אליס בת חסיבה. וכמובן יש לנו פה עוד הודעות ששלחו לנו דרך אתר nezerdavid.com. דרכו שלחו לנו בקשות לברכה, לרפואה שלמה לשמעון בן מרסל, ניסים בן מסעודה, שמחה בת אסתר, שפירה בת איסחה, וכן לזיווג אגון, לזיווג אגון לאיילה בת יפה ושיר בת יפה, לזרע בר קיימה, ללילך בת רונית, מורן בת רונית, חיה ברכה בת מזל ומרים בת דבורה, פרנסה ובריאות והצלחה לגל מאיר בן רות, בן רותי, שמעון בן זיווה, יוסף חיים בן רונית, טליה בת רונית, יובל בת רונית ורונית בת מרים. כמובן שאת כל הברכות האחרונות שקראנו שלחו לנו דרך דף הפייסבוק שלי, ופנינה העבירה לי אותם מהמשרד. מה יש לנו פה עוד לקרוא? טוב, לספר לכם מה הולך להיות שבוע הבא, ממש מספר דקות הרב אליהו בר שלום יתחיל את הערב. רק לידיעתכם רבותיי, שבוע הבא, זכות גדולה, הרב אברהם יוסף, רבה של העיר חולון, יהיה פה בעזרת השם בשבוע הבא. כמובן בנו של עטרת ראשנו, מורנו ורבנו, הרב עובדיה יוסף, זכר צדיק וקדוש לברכה. אז הבן שלו יהיה פה, מאוד מרתק, מאוד מעניין. תבואו, תביאו חברים, הולך להיות פה ערב מאוד מיוחד.
אנחנו, הרב הגיע, אנחנו יכולים, הרב הגיע? כן? אז אנחנו נקבל את הרב אליהו בר שלום, שליטה בברכה. אני, השבוע, היה חשוב לי מאוד להזמין את הרב שוב. שבוע שעבר הרב קצת הגיע באיחור ולא השלים את ההרצאה שלו, אז אני ביקשתי מהרב שיבוא שוב ויזכה אותנו בדברים הנפלאים שהוא מוסר לנו, ואנחנו מקבלים את הרב בברכה. שלום לכם, אנשים יקרים. אני יודע שהמנהג שלכם למחוא כף למרצה בסוף ההרצאה. אבל אני חושב שאני צריך למחוא לכם כף בתחילת ההרצאה. מפני שמי שבא או בא היום, 10 מעלות בחוץ, קר, מה יותר טוב מאשר להיות תחת השמחה ולהדליק הדברות ולראות את זה על המסך, לא להתבטל. לבוא ולשמוע דבר השם במקום קדוש, בית כנסת, באמת אני הוא זה שמוחל לכם כף. מי שבא היום ללמוד תורה, המדרגה שלו בשמיים חשובה מאוד. אני אגיד לכם איזה צ'ופרון קטן. במרשם האוכלוסין אנחנו רושמים כל איש כאחד. יש איש שרושמים אותו כשניים, יש איש שאנחנו רושמים אותו כחצי איש. כל איש הוא אחד. כל איש או אישה בכל גיל הוא אחד. שלא תדעו צער. תלכו לבית הקברות, יש בכניסה לבית הקברות ברכה. ובברכה כתוב, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם. אשר יצר אתכם בדין, וזן אתכם בדין, ויודע מספר כולכם בדין. הקדוש ברוך הוא... בבקשה? נכון, סיום הברכה זה מחיי המתים. יפה אמרת. יפה אמרת. ובכן, במהלך הברכה כתוב, אנחנו מברכים את השם שאתה יודע בדיוק כמה אנשים קבורים פה. מה, בשביל זה צריך להיות האלוקים בשמיים? תכנס למשרדים של החברה קדישה, תגיש במחשב, בתוך שתיים, שלוש שניות, יאמר לך כמה נפטרים קבורים פה, כמה אנשים קבורים פה. מברכים את השם, אתה יודע כמה. התשובה היא, ידידיי, מה קורה? לא שומעים. עכשיו. התשובה, הוא שמע בית הקברות, אז הוא נבהל למיקרופון. התשובה היא, ידידיי, שאנחנו בעיניים המצומצמות שלנו רואים כל אדם כאיש אחד בלבד. זה לא משנה אם יש לו מעשים טובים, אם אין לו מעשים טובים. זה לא משנה מה טיבו ומדרגתו ברוחניות. כל אדם הוא איש אחד. ככה זה הולך באזרחות. האם לאדם חשוב אנחנו נותנים לבחור בקלפי פעמיים? האם לאדם פשוט נבזה וחדל אישים? אנחנו לא נותנים לבחור בקלפי. כל אדם הוא אזרח אחד. אבל בשמיים זה לא כך. יש אנשים שחשובים בשמיים כמו הרבה אנשים. ויש אנשים שאין להם חשיבות בשמיים אפילו של איש אחד, לפי המעשים שלהם. בתורה כתוב שאברהם אבינו לקח את אליעזר ו-318 איש ונלחם. אומרת הגמרא, הוא לא לקח 318 איש, הוא לקח רק את אליעזר. אבל אליעזר שקול כמו 318 איש. שמעתם? יש אנשים שיש להם חשיבות, הם נראים איש אחד, אבל האמת שהם שווים כמו כמה וכמה. כל מי שנמצא פה היום, בקור, מעוטף במעיל, הוא בא לשמוע דברי אלוקים חיים, ורוצה להתקדם ולהידבק בעבודת השם, הוא יותר מאשר אחד. הוא שקול כנגד כמה. באמת, כל הכבוד לכם. טוב. עכשיו, אנחנו נשלים קצת.
דברים אשר לא הספקנו לדבר בשבוע שעבר. התורה הודיעה לנו שהאדם הוא עץ. אנחנו שאלנו בשבוע שעבר, למה שלא נהיה ירקות? למה שנהיה עצים? ואנחנו אמרנו בשבוע שעבר כמה דרכים. אנחנו נרחיב אותם ונוסיף עליהם. הדרך הראשונה שאנחנו אמרנו, שהעץ נותן פירות, אבל הוא לא מרגיש שהוא נותן פירות. אם אנחנו נעשה טובות לאחרים, וכל העולם יצטרך לשמוע, לראות ולהזדעזע, מה פירוש? אני עושה לך טובה. הטובה הזאת לא שלה. כתוב במשנה, יהודה בן תימה, זה היה אחד מהתנאים, אומר, מה הוא אומר לאדם? הווה אז כנמר. הנמר יש לו תכונה של עזות. קל כנשר. רץ כצבי וגיבור כארי. ארבעת השלבים האלה שכתוב פה נחוצים לכל איש ואישה כשהם מחליטים לעשות משהו. כשאת יושבת במטבח ולא בא לך לעשות עוגה חדשה או מרשם חדש או מרק חדש או משהו לרומם את בני הבית, לשמח את בעליך, ואת אומרת לעצמך, בשביל מה? אף אחד לא אומר לי תודה רבה, אף אחד לא מעריך את זה, אין לי עבור מי לעשות, אין לי עבור מה לעשות. זה אמור בעשיית עוגה, וזה אמור בכל מעשה שאדם יכול לעשות בעולם, ואין לו חשק, עבור מה, למה יעשה? השלב הראשון, הווה אז כנמר. אל תחפש חשק, תקפוץ, תעשה. אין לי חשק, אין לי כוח, בלי כוח, בלי חשק. תקפוץ ותעשה, ככה מתחילים. אל תחפש שמשהו ידרבן אותך. קו ותעשה אפילו בלי חשק פנימי. אחרי אז כנמר צריך עוד שלב. אדם מתחיל לעשות, ונו אתה רואה, עכשיו זה בדיוק נתקע, ועכשיו חסר לי בדיוק את החומר הזה, ועכשיו בדיוק זה יתקשר. קל כנשר, קל, קל כנשר. אל תתקע בכל דבר שמפריע לך בחיים. אל תתקע. תלמד לדלג מעל כל מיני שפיצים. אל תתקע בכל דבר. לפעמים אדם מתחיל לעשות, אבל זה נסחר. זה נסחר. הוא הבטיח לכתוב מכתב למישהו. לא היום, מחר. מחר, תשמע, היום בדיוק אני עסוק, מחרתיים. ומחרתיים, כל השבוע הזה יש לי. שבוע הבא. ככה דברים נסחבים ונסחבים, ואדם לא רואה הצלחה. מדוע? כי היום, מחר, מחרתיים. רץ כצבי. ככה מלמד אותנו רבנו החפץ חיים. החלטת משהו? תעשה אותו ותעשה אותו בזריזות. הגיע הזמן לישון, כבר 12 בלילה, הלילה נשאר ב-12:30, לא ב-12. תלמד את עצמך, תתרגל. החלטתי, אני קופץ ועושה בלי חשק. החשק בא עם העבודה, ובסיום העשייה, ולא אניח את הדבר עד שישלים אותו. כמו שכתוב אצל רות ובועז, כי לא, בועז לא יעצור עד שהוא יגרור את הדבר. לקראת הסוף, רבותיי, יש יצר הרע חדש. אדם עושה איזה דבר, ומי שאומר לו, מה שווה מה שעשית, מה זה? זה לא שווה כלום מה שעשית. וגיבור קארי, אל תתפעל ממי שמנסה לרפות איתך ולומר לך שזה לא משהו. רבותיי, אם אנחנו נלמד את הדרך הזאת מבעלי החיים, אנחנו נהיה עשירים במעשים. כל המצליחנים שבעולם, בכל השטחים, בזוגיות, בחינוך ילדים, בקניית דירה, נכסים וקרקעות, בהתעשרות, במדיניות, בקריירה, ובוודאי ובוודאי בכל התחומים הרוחניים, סמכו ככה. מה פירוש צריך סמכו ככה? אני אלך, אני אעשה, לאן אני אגיע, מי יעזור לי, מה אני אצליח. אין המחשבות של היצר הרע. קום ותעשה. ותעשה בזריזות. אל תדחה חצאי למחר. ואל תפסיק עד שתגמור. וכשמישהו יגיד לך בסוף שזה לא משהו, אל תתפעל ממנו. וככה האדם גובע, גובע. זה סוד הצלחה לכל שטחי החיים. עד כאן משנה. שאל רבנו הגדול, ראש ישיבת פורת יוסף, רבי יהודה צדקה. זה יפה מאוד, המסרים שהמשנה אומרת לנו. אבל למה ממשילה אותנו לחיות, ואז כנמר, וקל כנשר, רץ כצבי וגיבור כארי, אנחנו באמת רוצים להיות חיות?
כשאדם רוצה לגנות את חברו, אז מילת גנאי, עדינה, כן? אז הוא אומר לו, חיה שכמוך. חיה זה... זה לא מחמאה, זה מילת גנאי. מדוע נתנה אומר לנו, במקום שיאמר לנו, תהיה עז וקל וזריז, הוא נותן לנו דוגמאות של בעלי חיים. והשיב הגאון רבי יהודה צדקה, בעלי החיים לא מרגישים שהם עושים משהו מיוחד בתכונות שלהם. האריה גיבור לא מפני שהוא עובד על עצמו להיות גיבור. והנשר קל לא מפני שהוא עומד בהתמודדות והוא בסוף נהיה קל. זה הטבע שלו, זה הטבע שלו. ככה אומר לנו התנה, תתנהג כמו אחד שהטבע שלו כך. תעשה את זה עד שהטבע שלך יהיה כך. ידידיי רבותיי, יש אנשים ששוברים את המידות שלהם, את המידות הרעות שלהם, אבל כל השבירה נשמע מקצה העולם ועד קצהו. אז זה לא שווה שום דבר. תתנהג טוב בלי לתת לאנשים סביבך את ההרגשה שאתה כזה גדול, שאתה משתדל ומבטר וסלחן ורחמן, למרות שלא היה צריך להיות ככה. שזה יהיה הטבע, הטבע שלך, להיות רך ונעים ונלבב וטוב וסלח. אתם יודעים, מוריי ורבותיי, שכל מי שזכה להתקרב להשם, והוא, מה שקוראים היום, חוזר בתשובה, הלוואי שגם אני אזכה להיות חוזר בתשובה, והוא חוזר בתשובה, יש לו התמודדויות קשות שאין לאדם דתי מלידה. למשל, מי שעד אמש חילל את השבת, והשבת, יש איזו סדרה שהוא חייב לראות בדיוק מה טראמפ אמר לנתניהו, ומה נתניהו אמר לטראמפ, ומה זה, ואיך הם התחבקו, וזה מסקרן אותו. ויש לו ניסיון, הוא רוצה לראות. לעומתו, מי שנולד, והוא שומר את השבת ולא רואה. לעומתו, מי שנולד מבטן ומלידה, או שחזר בתשובה לפני הרבה שנים, אין לו את הניסיון הזה. שבת, מה פה בשבת? שבת מותר להסתכל באייפון, מותר להסתכל בטלוויזיה. שבת, מה פירוש? הוא הולך, מתפלל, סועד סעודת שבת, ואומר חידושים על פרשת השבוע, ולומד הלכות על שולחן שבת, ושר ומתענג, אין לו ניסיון בכלל. אנחנו כמעט בטוחים שזה שעומד בניסיון מקבל שכר יותר גבוה למעלה, מפני שהוא עומד בניסיון. קשה לו, הוא לא רוצה לשמור, ואף על פי כן הוא שומר את השבת. מוריי ורבותיי, זה לא כך. נכון שאמרו חז"ל, במקום שבעלי תשובה עומדים, אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד, כי את הדרגה של ניסיון אין להם, אבל דרגה אחרת יש למי שהוא כבר ותיק בשמירת השבת. הוא עד כדי כך שומר את השבת, עד שהוא הפך את זה אצלו לטבע, שאין לו כבר ניסיון בדבר הזה. להגיע לדרגה הזאת, זה דרגה עצומה יותר מכל הדרגות. זה שהאדם מוותר ובלילה מצטמק הלב שלו, למה ויתרתי לו? למה שתקתי? אבל צריכים לשתוק. הרב אמר שצריך לשתוק. באמת הוא עמד בקבורה והוא שתק. אבל זה לא שפה דרך. לא צריכים להגיע, לא צריכים לעצור במצב הזה. צריכים לוותר ולהיות ברמה. ויתרתי כי צריך לוותר בעולם. אף פעם אדם לא מפסיד מוויתורים בעולם. כל הדברים נגזרו על האדם כבר מערב ראש שנה. אם לא תקבל פה, תקבל את זה במקום אחר, אם לא תקבל היום, תקבל מחר. מה שהתבזית פה, תהיה מכובד במקום אחר. לעולם יש חבית קבועה של כבוד, פרנסה, זוגיות, מה שאתם יכולים לענות על דעתכם, שהיא נקבעת בראש השנה. אם אתה מוציא מפה, יחסר מהצד השני. אם אתה מוסיף בצד השני, יתמלא בצד הראשון. זאת אומרת, כדאי לנו להפוך את זה לטבע. ציבור יקר, הלימוד שלנו היום מעץ השדה, לעבוד את השם כראוי, לתת פירות, בלי להרגיש כל הזמן שאנחנו עושים משהו גדול. בלי לחשוב כל הזמן מגיע לנו כי אנחנו עושים צדקות ומצוות. בלי הדברים הללו, להפוך, יהודי צריך להיות, להפוך להיות איש כזה, שזה הטבע שלו. שלושה טבעים יש לעם ישראל, ביישנים, רחמנים וגומלי חסדים, וזה אחד מהטבעים שלנו, בוודאי שאנחנו עושים ככה, שזה יהיה קל לאדם, שיהיה נעים לאדם, שיהיה לו טוב. נעבור הלאה.
אנחנו יודעים שיש אילנות עם פירות וענפים ויש שורשים למטה. א' ב' שילמד אתכם כל גנן, זה שצריך להיות יחס נכון בין השורשים לבין האילנות, לבין הענפים. כתוב במשנה, כל מי שמעשיו מרובים מחוכמתו, הוא דומה לאילן ששורשיו מרובים, וענפיו מועטים, וכל הרוחות שבעולם לא יעקרו אותו. אבל כל מי שחוכמתו מרובה ממעשיו, הוא דומה לאילן שיש לו הרבה מאוד ענפים למטה וקצת מאוד שורשים למטה. רוח קטנה וקלה עוקרת את האילן. אינני יודע אם אתם ראיתם סרטים של סופות הוריקן, אבל אתם יודעים מה רואים בסרטים כאלה? הסתכלו בסרטים של צונאמי, זה היה באינדונזיה, של סופות הוריקן שהיו באמריקה, רוחות חזקות של 200 קילומטר לשעה, ורואים דברים מפחידים מאוד. עפים ברחוב. כמעט אנשים עפים, ומכוניות מתרוממות ויורדות, וגגות רעועים ניתקים ועפים ברחוב, וכל מיני פיסות וחלקים של קרשים ומבנים עפים, לא יאומן כי יסופר, עף, עף. מכונית, יודעים אתם כמה שוקלת מכונית? בסביבות טון. ומכונית עפה מהרוח מתרוממת על המכונית השנייה. וראה זה פלא. באותו רחוב יש גם כן עצים שנטועים בשדרה. העצים נשארים במקום. למה? כמה שוקלת? עץ שוקל 50 קילו, 70 קילו, כמה שוקלת? מכונית שוקלת טון. מדוע הרוח יכולה להרים את המכונית ואת העץ היא לא מרימה? תשובה, שורשים. יש אדם שהוא באמת איש טוב, אבל אתה יודע מתי הוא איש טוב? כשאף אחד לא מפריע לו להיות טוב. יש אדם שהוא מקיים מצוות, אבל אתה יודע מתי הוא מקיים את המצוות? כשזה קל. כששום דבר לא מפריע נגדו. כך אנחנו לא מדידים את האדם. לא כאן נמדד האדם. אדם נמדד כשרוח חזקה נושבת סביבו בעוז ומנסה להזיז אותו משמירת התורה והמצוות. מנסה להזיז אותו מההתנהגות הנכונה. מנסה להזיז אותו מעבודת השם. והוא עומד איתן. יש לו שורשים עמוקים. יש לך אנשים שבדיבורים הם מאוד חזקים. איזה דרשות יפות. הוא יודע לתת בכל מפגש ובכל שיחה. איזה רעיונות מקסימים אוניברסליים יש לו לאיש הזה, שצריך לעשות כך וצריך לעשות כך. ואיך אתה מתנהג בבית עם אשתך במטבח כשאף אחד לא רואה? אלו הפירות. זה שיש לאדם ענפים רבים, ודיבורים רבים, וידיעות רבות, ויכולת להרשים, זה לא מודד אמיתי לעוצמתו, לחוסנו של האילן. לא שם האדם נמדד. איפה האדם נמדד? היחס בין השורשים לבין המעשים. בסוגריים אמר לכם ציבור יקר, שבגלל זה כדאי מאוד כשהולכים לרב לשאול דעת תורה, לבחור היטב לאיזה רב הולכים. העולם של היום עולם מבולבל. כל אדם שצומח לא זקן הופך להיות הרב. בין אם הוא שדרן ברדיו, בין אם הוא חבר כנסת, בין אם הוא מפעיל איזה שיעור תורה, בין אם הוא רב גדול פוסק הלכה, בין אם הוא גדול הדור, כולם זה הרב, הרב. המשנה מלמדת אותנו דבר. אתה יודע למי יש פירות טובים ונכונים? למי שיש לו שורשים עמוקים. מי שעד אתמול שלשום היה בעבר אחר, והתנהג התנהגויות אחרות, והיום שם על עצמו לובש שחור לבן, ושם על עצמו איזה בגד חליפה, וגם יש לו זקן, וגם הוא יודע לקרוא, ואולי גם הוא ניחן בכושר דיבור, הוא יודע להרצות יפה, זה עדיין לא הופך אותו להיות, זה שאנחנו צריכים לקבל ממנו עצות. הוא בתחילת הדרך, הוא לומד, הוא גודל, הוא לומד. אבל תדעו רבותיי, בשביל שיהיה עץ מתוק, טוב, אמיתי, צריך שורשים ותיקים, ארוכים, עמוקים, מי שלמד שנים על גבי שנים בישיבות, בהיכלי התורה, בעולמה של תורה, הוא זה שכדאי לנו לקחת מהפירות שלו, ולא מי שהשורשים שלו חלשלושים, ודי ביערה הקצרה הזאת למי שמבין. עוד ידיעה רבותיי, האם העץ גודל כל יום? כן. האם אנחנו יכולים לראות כל יום שהעץ גדל?
לא. מי שיקח סנטימטר כל יום וימדוד את העץ שלו, אם הוא נהיה יותר גדול, יצא מתוסכל ומאוכזב. לא רואים שום דבר. מה אנחנו אומרים לו? תעזוב את הסנטימטר. אתה נמצא פה היום, תבוא בעוד חצי שנה, ותראה בעוד חצי שנה זה גדל או לא גדל. רבותיי, אחד מהדרכים של יצר הרע לייאש אותנו, לצער אותנו, זה לומר לעצמנו, להוציא לשון. יצר הרע מוציא לשון על כמה אומר, נו, שמעת 5 שיעורים והתפללת כבר 10 תפילות, ואתה כבר שומר שבת, נו, קרה משהו, נו, מה נהיה יותר טוב? אחד מהדרכים של יצר הרע לייאש אותנו, זה לומר לנו, למדוד את עצמנו כל יום. מה היום התקדמנו? מה היום הצלחנו? אוי לא. למי שימדוד את עצמו או את הילד שלו או את אשתו או היא את בעלה כל יום, מה נתקדם? זה לא שיטה נכונה, זה שיטה מתסכלת. יעבור שנה, יהיה עוד טבעת בעץ. אתה רואה את העץ נראה אותו דבר 100 שנה, נראה לך שזה אותו דבר. כשיחתכו את העץ יראו עוד טבעת ועוד טבעת ועוד טבעת ועוד טבעת. כל שנה כשהאש מסיר את הקליפה, משיר את הקליפה שלו ו מגדל קליפה חדשה עליו, כל שנה העץ עדיין פורח מחדש. כל שנה יש לעץ עוד ועוד. מוריי ורבותיי, הבה נהדוף בכוח את יצר הרע שבא ומנדנד לנו, נו מה התקדמת? נו מה הצלחת? נו מה נהיית? הוא מראה לנו, כבר כמה פעמים ניסיתי לעמוד בניסיון ונכשלתי. כמה פעמים החלטתי שכשאני עובר ברחוב הזה, אני שומר על שמירת העיניים, אני לא אטמא את העיניים שלי במראות שיש בחוב הזה. וכל הזמן נכשלתי. אז יצר הרע מוציא לנו לשון ולא יגנו, נו, קיבלת על עצמך, נו, מה יצא מזה? רבותיי, צריכים להדוף אותו, לגלגל אותו מכל המדרגות. את יצר המחשבות, תניח לי. נכשלתי היום ומחר ומחרתיים, אבל שבע ייפול צדיק וקם. כמה אנחנו חייבים? לשריין את עצמנו מסביב. אנחנו גדלים. למרות שזה לא בא לידי ביטוי בכל יום ויום, בכל תפילה ותפילה, בכל שבת ושבת. לא כל יום אנחנו רואים את ההבדל שיש בינינו. אבל אדם שימדוד את עצמו, כשהייתי לפני שנה בעבודת השם, הייתי במצב הזה, ביחס שלי כלפי הסביבה, כלפי האנשים, כלפי הילדים, כלפי הזוגיות, הייתי במצב כזה. היום אני במצב כזה. תשים לב, גדלת. תשים לב, התקדמת. אשר על כן, אחד מהלימודים שיש לנו מהעץ, לא כל יום מודדים. עוד לימוד, רבותיי. נתנו עץ. נעזוב אותו ולא למדוד אותו בכלל. ונבוא בעוד 5-10 שנים. מה אנחנו נגלה? אנחנו נגלה עץ בוגר, אבל נגלה עץ חולה. נגלה עץ חלש. נגלה עץ שהרבה מזיקים מטפסים עליו. אינני יודע אם אתם יש לכם עצים בגינה. לפעמים העלים של העץ ירוקים, מבריקים. לפעמים הם מסולסלים, עגולים, דבוקים סביב עצמם. לפעמים יש בהם חורים. לפעמים יש בהם כתמים חומים. מאיפה זה בא? יש מזיקים סביב העץ. אין דבר כזה לנטוע עץ ולעזב אותו. צריך להסתכל מסביב. יש אנשים שרוצים למצוץ מהעץ את השרף הטוב שבו, את המיץ הנעים שבו, שעולה לקחת את זה לעצמם, זה פוגע בעץ. אדם לא יכול לומר לעצמו, אני כמו עץ, אני אלך ויגדל, יפה. אבל איפה אתה גודל? באיזו סביבה אתה גדל? אם אתה גדל בסביבה שיש שם מזיקים לעבודת השם, אנשים עם מילים לא נכונות, לא יפות, נגד הקדוש ברוך הוא, או נגד הציבור החרדי, או נגד הרבנים, או נגד התורה, או נגד ההתנהגות שלך שהיא הנכונה והטובה. המזיקים האלה יזיקו לך. אי אפשר לשים עץ. אפילו עץ הכי חסון ויפה, כשבסביבתו מזיקים. המזיקים פוגמים בו, מחרסמים אותו. עושים אותו מכוער, בעל צלקות. אתה יכול להיות חזק בתורה, חזק באמונה, חזק בהשקפה. ואתה יושב בעבודה כתף אל כתף אל מישהו שיש לו כל מיני משפטים לא יפים, אתה אומר לו די, תשתוק, תעזוב, ואתה מרחיק 1 ו-2, ואינך שם לב שעם הזמן זה מחלחל גם בך, ואתה הופך להיות איש עם חורים, עם חורים ברוחניות,
עם חורים בהשקפה, עם פגמים בצבע היפה של העלה. אז מוריי ורבותיי, עץ צריך בין הטיפולים שלו גם הרחקת המזיקים. פעם בשנה צריך לעשות הדברה יסודית, זה חודש אלול וראש השנה ויום הכיפורים, וכל השנה צריך לשים לב להשקיה ולמינון נכון של דישון. אם יש לכם עצים בגינה, אתם צריכים לדעת שעכשיו הזמן לגזום אותם. עכשיו? כן. כי עכשיו חורף והכל כפור. ובעוד חודש או חצי חודש כבר יבוא חודש מרס, וכבר תבוא השמש הרעננה, והפרח ירצה לגדול מחדש, ואתה צריך להשאיר מעליו עכשיו כל מיני ענפים מיותרים, מכבידים, ישנים, קשים, תשיל כדי שיהיה לו כוח מחדש. לפעמים אדם צריך לעשות תספורת לעצמו, כמו שהשערות מכבידות כשהן גדלות מדי, ככה המידות, כשאדם מתדרדר בירידה קשה, צריך לשים מדי פעם ברקס, לעצור. זה חודש אלול, ראש השנה ויום הכיפורים. אבל גם כל השנה צריך לשים לב מתי לדשן, מתי לקרסם. לא כמות הדשן שאנחנו שמים לשתיל, לפרח, היא כמות הדשן שאנחנו שמים לעץ בוגר. לילד קטן אנחנו יכולים לדבר עם ביקורת במינון מאוד מאוד חלש יחסית למה שאנחנו יכולים לדבר לאיש מבוגר, מפני שהדשן שורף, הוא נצרח לעץ, אבל הוא שורף, צריך את המינון הנכון. ואני רוצה לדקדק פה, רבותיי, עוד ידיעה מאוד מאוד טובה לנו לדעת הידיעה הזאת. העצים לא דומים, אין שני עצים דומים בעולם. העצים כוללים מינים רבים ומורכבים מאוד, אבל אפילו באותו מין אין שני עצים דומים בעולם. אחד כזה, אחד כזה. אשר על כן, אסור לנו להשליך מאדם לחברו ולומר, למה אתה כמו אחיך? תהיה כמו אחיך, הנה אחיך יכול. למה את לא כמו אחותך? גם היא יכולה, גם את יכולה. שימו נא רבותיי, למשה רבנו, בפרשת השבוע, נולדו שני בנים. איך קוראים לבנים שלו? כתוב בתורה, שם האחד גרשום, ושם האחד אליעזר. מה קרה על התורה? היא לא יודעת דקדוק? אחרי אחד, מה בא? שניים. איך התורה אומרת? את הכבש האחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני תעשה בין הארבעים. ככה זה הולך בשפה העברית. אחד, שניים. איך התורה שכחה לספור פתאום? שם האחד אליעזר, ושם האחד, שם האחד גרשום, ושם האחד אליעזר. תשובה רבותיי, אם אנחנו נתייחס לילדים שלנו כאתה אחד, אתה שניים, אתה שלוש, עשינו אותם כבשים. הפסדנו אותם, את הילדים. איך מתייחסים אל הילדים? אתה אחד, ואתה אחד. ואתה גם כן אחד. איך כתוב בהגדה של פסח? אתם זוכרים? כנגד ארבעה בנים דיברה התורה. אחד חכם, והשני רשע, והשלישי טעם, והרביעי ש... כך כתוב? לא כך כתוב. אחד חכם, אתה אחד יחיד במיוחד. ואחר כך מי בא? רשע. מה אתה? אתה אחד. אחד יחיד במיוחד. ואחר כך מה בא? טעם, כי אתה יחיד במיוחד. וגם מה שאינו יודע מלשאול, הוא רק יחיד ומיוחד. אנחנו צריכים לזכור, אל תשווי את בעלך לבעל של אחותך, כי הוא שונה והוא שונה. אל תשווי את אשתך בבקשה לאחיות שלך, כי היא כזאת והיא כזאת. אחד ואחד. אין שני עצים דומים בעולם, ואין שני עצים שהטיפול שלהם שווה בעולם. לחוסר ברירה, לפעמים אנחנו עושים דברים שווים לכולם. אבל זה לא הדרך הנכונה. כל אחד צריך שיהיה לו את האינדיבידואלי שלו, את הדברים הייחודיים והמתאימים לו. כבר סיפרנו פה פעם, אני חושב, שיש שני אנשים בעולם שיש להם מברגים. האחד זה שען, והשני זה מכונאי. אבל יש הבדל. השען, יש לו מברג קטנצ'יק, בגודל אצבע, הוא שם את זה פה בכיס של החולצה שלו. המכונאי יש לו מברג, מברג גדול. מטר אורך המברג שלו, עווה. אם יבוא השען ויאמר, מדוע אני צריך כל פעם לעבוד עם כאלה מברגים קטנים? תראה המכונאי איזה מברג יש לו, חתיכת מברג, וישים את המברג הזה על השעון שהוא מתקן. אז מה קורה? הוא שובר את השעון.
ואם יבוא המכונאי ויאמר, מדוע אני צריך לעבוד עם מברגים כאלה אבים? תראה השעה, איזה מברג עדין, יפה יש לו. וינסה לפתוח את תושבות המנוע עם המברג של השען, אז הוא לא יצליח, לא יעשה שום דבר. השען זקוק לכלי עבודה של שען, והמכונאי לכלי עבודה של מכונאי. האחות זקוקה שיהיה לה בתיק שלה מד לחץ דם ומזריק וכדורים, והתופרת זקוקה שיהיה לה בתיק שלה מטר וסרט מידה, האדריכלית זקוקה שיהיה לה בתיק שלה עיפרון ומחק ומשולשים ומסרטטים, וכל אדם זקוק לכלי עבודה שניתנו לו בלבד. נזכור רבותיי, אין שני אנשים דומים בעולם. כמו שאין שני עצים דומים בעולם, לכל אחד יש טיפול משלו. אסור לנו חס ושלום להשליך למה הוא, למה הוא, אנחנו לבדנו. הזמן נגמר, ככה אני כבר מסומן, אז נקפוץ מיד לאחרית הימים. העץ ישרוד כמה זמן שהשורשים שלו נותנים לו לשרוד. אם אני רואה עץ עם שרשים חלשים, אני יודע שהזמן שלו קצר. ייקח סופה אחת של שניים או שלוש, ייקח תקופה אחת של יובש או שלוש, והעץ הזה יעלה מן העולם. אבל עץ שהוא נטוע חזק, הוא יהיה פה, הוא יהיה פה עוד 50 שנה, עוד 150 שנה, הוא יהיה פה. מוריי ורבותיי, כשהקדש בחור הוציא את עם ישראל ממצרים, הוא לא הוציא אותם כדי שהם ישבו בארץ ישראל, כדי להתיישב בארץ ישראל. בתורה יש ביטוי מאוד מעניין, תביאמו ותתעמו בהר נחלתך. עם ישראל יצא ממצרים כדי להיות נטועים בארץ. יודעים אתם, בספר ישעיהו פרק סמך, שם כתוב את כל הנבואות של אחרית הימים. מה אנחנו עושים פה היום? בשביל מה אנחנו מקיימים תורה או מצוות? מה התכלית? לאן? תשובה, כולנו מחכים עדיין למשהו. אנחנו יוצרים, זה מפעל שמייצר משהו עבור התגלות השם יתברך בביאת משיח צדקנו. השם יתברך יגדלה לכל העמים. ושם כתוב פסוק, מי יישאר, מי לא יישאר. ועמך כולם צדיקים, נצר מתעי. אתה יודע מי יישאר? מי שהיה נטוע. נטוע זה מי שהיה חזק, מי שהיה לשורשים. הבה רבותיי, נחזק שורשים. יש תרגילים, יש התעמלות, עכשיו נחזק את שורשים. חיזוק השורשים שלנו, השקיה ודישון, זיבול ועידור. חיזוק השורשים שלנו, שיעורי תורה והלכה. חיזוק השורשים שלנו, הצמדות לחכמים ותלמידיהם. חיזוק השורשים שלנו, רדיפה אחר כל מצווה ומצווה. חיזוק השורשים שלנו, עמידה בניסיון. מי שמחזק שורשים, הוא יישאר פה. הוא יישאר פה למרות כל המהומות או המאורעות העתידיים לבוא על ארץ ישראל. למרות כל המלחמות, גוג ומגוג ומה שיהיה, הוא יישאר. הוא יזכה לביאת המשיח. כולנו יחד, כשיבוא המשיח פה, לומר שיעור בבית כנסת הגדול, יאמר, איזה חכמים הייתם, איזה כוח היה לכם, בשעה שהיה קר בחוץ, היה חשוך, היה אפל, לא ראו את הגאולה, ישבתם וחיזקתם את השורשים, לא התייאשתם, לא שכחתם, לא איבדתם אמון ותקווה, לא איבדתם כוח, חיזקתם את עצמכם. הנה קרובה ישועתי לבוא, ממהרה יבוא השם, ויאמר לנו, אני השם אלוקיכם, וכל מי שציפה לי, וכל מי שחיכה לי, יקבל שכרו מושלם. מעלה מעלה מוריי ורבותיי, השם עליהם שלותיכם, לטובה ולברכה, מיד כשאני אצא, אז יהיה זיווג הגור, אז מראש אנחנו מודיעים לכולם, שאנחנו מברכים ומתפללים ומקווים לישועת השם, כל מי שבא פה ומתאמץ לכבוד השם, מגיע לו שיהיה לו זיווג הגון אם הוא צריך, מגיע לו שיהיה לו שלום בית וזוגיות טובה אם הוא צריך, מגיע לו בנים ובנות, מגיע לו בריאות ופרנסה, מגיע לו עושר וכבוד מעתה ועד עולם, אמן כן יהי רצון. שלום לכם. תודה רבה מיוחדת לרב אליהו בר שלום, שבאמת ברוך השם כבר השבוע השני שמגיע אלינו
ונהנה לבקשתנו לתת שוב את ההרצאה הערב, וברוך השם שנהננו לשמוע את הדברים הנפלאים. ערב טוב לכולם, ערב טוב לצופים בבית, ערב טוב לכל הצופים שצופים בנו בדף הפייסבוק, דרך ערוץ הידברות ביוטיוב ודרך אתר הידברות. אתר הידברות היום זה לא סתם מילה, כן חבר'ה? אתר הידברות זה משהו, אחד הדברים הטובים שקרו לנו בארץ בשנים האחרונות. אתר הידברות מזכה את הרבים, מחזק את עם ישראל, ובאמת כל הכבוד מגיע לאתר הידברות. תודה רבה לכל הצוות שנמצא פה, לדוד חניה, לאוהד, ליורם, לאלון, לעידו, לכל הצוות שעוזר לנו פה. אנחנו נקדיש את השיעור, בואו נסתכל רק קצת מה קורה בדף שלנו, בדף הפייסבוק. לימור זלפה פלט מבקשת זיווג הגון ללימור זלפה בת רחל חיה, וגם להכיר בן יעל, לרונית בת מינה ובן בן גלי, הודיה בת אורלי, כולם לזיווג הגון בעזרת השם. אתם מוזמנים לפה כמובן. יש לנו פה עוד בקשות, הרבה בקשות לרפואה שלמה למאיר בן צבי ולברכה ברידל, מבקשת מאיתנו אורלי שטרית. סימה סילברה מבקשת מהרב, מהרב זמיר, שיברך את שירה הקטנה בבריאות הנפש והגוף, לילדה המקסימה, שמשלח לה רפואה שלמה בתוך כל חולי עמו ישראל. היי, כשאני שומע ילדים שצריכים רפואה, זה דבר לא פשוט. אז בעזרת השם שלכל ילדי ישראל השם ישלח רפואה שלמה. אמן. מה אני רואה פה? אורטל מבקשת מאיתנו לבקש לברך לרפואה שלמה לרונית בת ויקטוריה. רות, רונית בת ויקטוריה רות, ובפרט בעיניים בעזרת השם. ורפואת יעקב בן נווה נחמן, נתן בן שרה, נווה בת מולו. וכן אדל איילה בת מורן לרפואה והצלחה. וכן לרפואת נילי בת רחל, לשרית בת אסתר. טוב, נספר לכם מה הולך להיות פה בשבוע הבא בעזרת השם. הולך להיות פה ערב מאוד מיוחד. זכינו, נהננו להזמנה שהזמנו את הרב אברהם יוסף שליטה, רבה של העיר חולון. בעזרת השם הוא יהיה פה בשבוע הבא, הוא יחזק אותנו בדברים נפלאים. מי שלא יודע, הרב אברהם יוסף שליטה הוא בנו של מורנו ורבנו, עטרת ראשנו, הרב עובדיה יוסף, זכר צדיק וקדוש לברכה. אז אני חושב שאנחנו זכינו גם שהרב יצחק יוסף היה פה, הראשון לציון כמובן, וגם הרב דוד יוסף, וגם הרב אברהם יוסף, וברוך השם, כולם מגיעים פה אליכם, לזכות אתכם, ואני רוצה באמת בקשה אישית, תביאו כמה שיותר חברים, אנחנו צריכים שהמקום הזה יתמלא עוד יותר, ברוב עם, אדרת מלך, אז כמה שיותר תגיעו. וגם בואו נברך עוד קצת מדף הפייסבוק ששולחים לנו בקשות, למי זו מבקשת דליה נוני, לזיווג הגון למיכאל בן דליה. וגם לגילה מלכה, לרפואה שלמה, לרב חיים כהן, כמובן, לחלבן. איריס שטרית מבקשת לבן בן איריס, הצלחה. וגם לרפואה שלמה לגדעון בן חנה, למינה בת זלפה. וזיווג הגון ליהודה בן עדנה. בואו נעבור רק לבקשות שביקשו מאיתנו דרך הפייסבוק ששלחו לפנינה. תכף אני... מרב מונירה בת דליה, שהשם ישלח לה זיווג הגון. אני מבין שלא הגיע הערב כי לא הרגישה טוב. אז השם ישלח לה גם רפואה שלמה וגם זיווג הגון בעזרת השם. יצחק בן עדינה, רפואה שלמה? לזיווג, שיהיה זיווג. וגם ליובל, ברוך השם, כן. אני רואה שהרב הגיע, רבותיי, אנחנו נקבל את הרב זמיר כהן, כהן בברכה.
שלום וברכה וערב טוב. הגענו לפרק השישי בהלכות דעות שבספר המדע להרמב״ם, לאחר שבפרקים הקודמים לימד אותנו הרמב״ם כללי התנהגות נכונים במה שנוגע לתיקון המידות, עיצוב האישיות, הדרכה לתזונה נכונה, פעילות גופנית מאוזנת, ולאחר מכן עבר להתנהלות כלכלית נכונה. כעת בפרק הזה פותח הרמב״ם במה שנוגע לבחירת חברים, עד כמה החברה משפיעה על האדם ועד כמה חשוב לברור ולבדוק ולבחון עם מי אנחנו מתחברים. נקרא את לשונו. אומר הרמב״ם, דרך בריאתו של אדם להיות נמשך בדעותיו ובמעשיו אחר רעיו וחבריו ונוהג כמנהג אנשי מדינתו. לפיכך צריך אדם להתחבר לצדיקים ולשב אצל החכמים תמיד, כדי שילמד ממעשיהם, ויתרחק מן הרשעים ההולכים בחושך, כדי שלא ילמד ממעשיהם. הוא ששלמה אומר, הולך את חכמים יחכם ורואה כסילים ירוע. נסביר את דבריו. אומר הרמב״ם, האדם מטבע בריאתו נמשך ונגרר גם בדעותיו, כלומר השקפת עולמו, סדר עדיפויות, וגם במעשיו, אחר רעיו וחבריו. יש הבדל בין רע לבין חבר. רע זה אדם שמתרועים איתו, נמצאים איתו הרבה. חבר, מרגישים אותו יותר, זה מלשון החיבור, חיים אותו יותר. אומר הרמב״ם, תדע שהאדם מושפע גם בהשקפת העולם, בדעותיו וגם במעשיו, בהתנהלות היומיומית שלו, אחר רעיו וחבריו. כלומר, גם אלה משפיעים עליו וגם אלה משפיעים עליו. לפיכך, צריך אדם להתחבר לצדיקים ולשב אצל החכמים. צדיק זה אדם שמנהל את חייו על פי הצדק, על פי האמת. וחכם זה אדם שהוא פיקח, אדם שהוא נבון, שמתבונן בדברים. אז הוא אומר, תחפש גם את הצדיקים, שאתה רואה שהמעשים שלהם נכונים, הולכים על פי התורה, על פי רצון השם, כי אחרת השכל האנושי מאוד מבולבל. יש אנשים שבטוחים שהם צדיקים, כי על פי השכל שלהם הם נחשבים 100%. אבל יבדקו מה התורה אומרת, רואים שההסתכלות שונה. צדיק אמיתי זה אדם שבוחן בהוראות יצרן מה כתוב. לכן הוא אומר שאדם צריך להתחבר לצדיקים ולשב אצל החכמים. גם בזה יש חכמים שונים. יש חכמים שלמדו דעות של בני אדם, למדו פילוסופיה, יצאו מאוד מבולבלים. יש אנשים שלמדו חוכמה אלוקית, אז יודעים שזה קולע לאמת. הרי הקדוש ברוך הוא היצרן, יודע בדיוק את ההגדרות הנכונות של כל דבר ודבר, ואדם שמתחבר לחכמים האלה, כדי שילמד ממעשיהם, ויתרחק מן הרשעים ההולכים בחושך. הרמב״ם, כידוע לשונו, מאוד מדויקת. הוא אומר, תדע, יש אדם שהולך בחושך והוא לא רואה את האמת. המסילת ישרים מרחיב בעניין הזה על פי פסוק. אמרתי, כדאי נקרא כאן, כי הרמב״ם נקט את החושך, והמסילת ישרים בפרק ג' מרחיב בעניין הזה. הוא מביא את דברי הגמרא במסכת בבא מציעה, בדף פג' ג', על הפסוק בתהילים, תשת חושך ויהי לילה. אומרת הגמרא, תשת חושך ויהי לילה, זה העולם הזה שדומה ללילה. האדם חי בעולם הזה, רואה את החומריות, רואה את הגשמיות, הוא בטוח שהוא רואה אור, ובפועל הגשמיות, החומריות של העולם, זה כמו לילה. מסביר הרמח"ל את עומקם של דברים. והבן כמה נפלא המאמר האמיתי הזה למי שמעמיק להבין בו. לא בהרבה מקומות הרמח"ל מביע דברי התפעלות גדולה. כאן הוא אומר, תתבונן כמה נפלא המאמר האמיתי הזה למי שמעמיק להתבונן במשל הזה, שימשיל את העולם הזה, את הגשמיות של העולם, ללילה. מה הקשר? הוא מסביר. כי הנה חושך הלילה, שני מיני טעויות אפשר לו שיגרום לעין האדם. או יחסה את העין עד שלא יראה מה שלפניו כלל, זה כבר מסוכן. אדם שהכל חשוך והוא הולך, לא רואה מה לפניו, יכול פתאום ליפול בבור. או שיטעה אותו
עד שיראה לו עמוד כאילו הוא אדם, ואדם כאילו הוא עמוד. יש מצב שהחושך הופך את המציאות. רואה עמוד, נראה לו כאילו זה אדם, רואה אדם, חושב שזה עמוד. כן חומריות וגשמיות העולם הזה. הנה הוא חושך הלילה לעין השכל וגורם לו שתי טעויות. כלומר, כמו שהחושך המציאותי בעולם הגשמי הוא חושך לעין של הגוף, העולם הזה, עם הגשמיות שבו, הוא חושך לעין של השכל, של הנפש. הנה הוא חושך הלילה לעין השכל וגורם לו שתי טעויות. האחת, אינו מניח לו שיראה המכשולות שבדרכי העולם, ונמצאים הפתאים הולכים לבטח, ונופלים ועובדים מבלי שיגיעם פחד תחילה. הוא מה שאמר הכתוב, דרך רשעים כאפלה, לא ידעו במה ייקשל. ואומר, מביא עוד פסוק גם משלמה המלך, ערום, אדם שהוא פיקח, ראה רעה ונסתר, ופתאים עברו ונענשו. ואומר, וכסיל מתעבר ובוטח, כי ליבם בריא להם כאולם, ונופלים טרם ידעו מהמכשול כלל. אומר הרמח"ל, רבנו משה חיים לוצאטו, טעות אחת שהחושך גורם לאדם בעולם, שהוא לא רואה את האמת, צועד במסלול החיים, חושב הכל נחמד, הכל בסדר, פתאום נופל בבור. והאמת היא שהיום רואים את זה המון. אנשים שמדברים על כך, מה אני צריך את ההדרכה של התורה, מה אני צריך, אני צריך את אלוקים, אני מספיק חכם, סמוך עליי, אני מתנהל כמו שאני מבין. אז נראה לו שהכל זורם כמו שצריך, אבל פתאום יש איזה בור במהלך החיים, שהוא מוצא את עצמו נופל בתוכו, אם זה מההיבט של הזוגיות, כי הוא לא שמר על קדושת העיניים, אז נכשל ונפל בחוסר נאמנות והחיים שלו התפרקו לתמיד. או בתחומים אחרים, שנראה לו שהכל נחמד, אבל העולם הזה שם לו איזה בור שפתאום הוא נופל שם. זאת טעות אחת. והטעות השנייה, שהיא קשה מהראשונה, כך כותב הרמח"ל, הוא מה שמטעה ראייתם עד שרואים הרע כאילו הוא ממש טוב, והטוב כאילו הוא רע. ומתוך כך מתחזקים ומחזיקים מעשיהם הרעים. כי אין די שחסרה מהם ראיית האמת לראות הרעה אשר נגד פניהם, אלא שנראה להם למצוא ראיות גדולות וניסיונות מוכיחים לסברותיהם הרעות ולדעותיהם הכוזבות, וזאת היא הרעה הגדולה מלפפתם ומביאתם אל באר שחת. אומר הרמח"ל, יש צרה יותר גדולה, שהגשמיות של העולם הזה הופכת לאדם את ההסתכלות הנכונה, עד שהוא רואה את הרע כאילו הוא טוב, ואת הטוב כאילו הוא רע. כלומר, בתחילה הוא דיבר על בעיה שאדם לא רואה כלום, אז הוא זורם לפי הבנתו, לפי אתה נופל בבור. יש מצב חמור יותר, שיש כאן דבר שהוא רע, והאדם הזה מגדיר את זה כטוב, ועוד הוא נלחם בשביל זה, ונאבק עבור הדעה הזאת שהוא בטוח שהיא נכונה. למה? כי בעולם הזה זה נחשב כך. באמת, הוא דיבר על זמנו, אבל היום כמה באמת שיבושים שומעים לפעמים בכלי התקשורת, שמשבחים מעשים שליליים ומשמיצים את החיובי. העולם הפך להיות מאוד מבלבל. כל יהודי שרואה מה אומות העולם אומרים על עם ישראל, הוא מתחלחל, כל החרם הזה שיש בעולם נגד, אבל שם אתה יכול לראות אותם שהם מצדיקים את המוסלמים וכמה היהודים הכובשים אכזריים. מי שמכיר כאן את ההתנהלות של הצבא, באיזה כפפות של משי, באיזה עדינות ביחס לאומות העולם, הרי חייבים סך הכל לשמור על עם ישראל. אבל הזהירויות שיש בתוך עם ישראל כלפי אומות העולם כל כך גבוהות. אבל יש אנשים שלוקחים את זה הפוך. הופכים את הרע לטוב ואת הטוב רע. כך גם בתוך עם ישראל יש דעות והשקפות פסולות לחלוטין. אבל תראו כאלה שהולכים ונאבקים עבור זה שזה דבר נכון וזה דבר טוב. כמו אלה שאומרים ש... שני גברים שיסעו לחוץ לארץ, יביאו ילדים, יגדלו אותם בבית כאילו שהם ההורים שלהם, או שתי נשים יגדלו כאילו זה אבא ואימא, ועוד מצדיקים ועושים מזה תעמולה בתקשורת, או מדברים על נישואי תערובת. אני לא ראיתי, אבל אמרו לי שיש תוכניות טלוויזיה שמראות כמה נחמד שהיהודייה הזאת התחתנה עם מוסלמי והם חיים ביחד. הופכים את זה לדבר חיובי, לדבר שנחשב כדבר טוב, במקום שיתקפו, ישמיצו, ילמדו שזו טעות, שכך לא עושים, כמה תוצאות שליליות יש לזה, אבל מגדלים את זה. או בדברים אחרים, כמו רואים אנשים ששומרים על העיניים, אנשים שנזהרים שלא להיכשל, כי רוצים להיות נאמנים לאישה ולא לחשוב על נשים אחרות, אז שומרים על קדושה, נזהרים משמיעה של שירת נשים, כל הדברים האלה שומרים את הבית היהודי טהור וקדוש עם נאמנות בין בני זוג. אז באים וקוראים לזה הדרת נשים.
אתה מדיר את רגליהן של אנשים. אדרבה, אנחנו מכבדים את אנשים, מרוממים אותם, רוצים שאנשים יהיו נאמנים, שיהיה קשרים טובים בין בני זוג. נתנו לזה שם הפוך, הדרת נשים, ומשמיצים ותוקפים. זה אומר הרמח"ל שהעולם הזה פעמים הוא מטעה, שלא רק שהוא מעלים מעיני האדם את האמת, והוא יכול ללכת פתאום ליפול באיזה בור, אלא יכול גם לגרום הפוך, מראה לו עמוד כאילו הוא אדם, והאדם כאילו הוא עמוד. את הטוב כאילו זה רע, ואת הרע כאילו זה טוב. נחזור כעת לדברי הרמב״ם. אומר הרמב״ם, לפיכך צריך אדם להתחבר לצדיקים, ולשב אצל החכמים תמיד. זה נכון שלא כל היום, כל אדם שעובד לפרנסתו יכול לשבת עם תלמידי חכמים וצדיקים, אבל גם בחברה שהוא נמצא, שיבדוק מביניהם מי הם האנשים שהם בעלי שאיפות רוחניות גבוהות, שהם רוצים להתקדם הלאה, שאם נכשלו במשהו זה מציק להם. אז נכון, הם לא הכי מושלמים, אבל מבין כולם כאן הם האיכותיים ביותר, השואפים יותר, להתחבר איתם, כדי שילמד ממעשיהם. זה הוא מדבר על היותר גבוהים. והתרחק מן הרשעים ההולכים בחושך, כדי שלא ילמד ממעשיהם. הוא ששלמה אומר, הולך את חכמים יחכם, ורואה כסילים ירוע. שלמה היה חכם, כל מילה אצלו מדויקת. מה הוא אומר כאן? הולך את חכמים יחכם. אדם שהולך עם חכמים הוא מחכים. ורועה כסילים, פה הוא כבר לא אומר מי שהולך עם כסילים. הוא אומר רועה כסילים. מה זה רועה? כמו רועה צאן. הוא המנהיג שלהם. למה הוא נותן את ההבדל הזה? לומר לאדם, תדע לך שאם אתה הולך עם חכמים, אפילו שאתה מרגיש שאתה תפה להם, אתה לא מנהיג ולא, אבל אתה הולך עם חכמים. אתה תמיד נצמד לתלמידי חכמים, שומע שיעורי תורה, עוקב אחרי ההתנהגות שלהם, מעתיק את זה לעצמך. אני מדבר על אנשי אמת, לא אלה שמתחזים לחכמים, אלא אנשי אמת. אתה תראה שאתה מחכים בעצמך, כי אתה לומד. ורואה כסילים, מה זה רואה כסילים? אתה אומר, אני לא הולך עם הכסילים, הפוך, אני המנהיג שלהם. אבל גם אדם שהוא מרגיש את עצמו שהוא רואה של כסילים, כביכול שהוא מעליהם, אם הוא לא מחובר לצינורות של רוחניות שישמרו אותו, ירוע. מה זה ירוע? גם מלשון דבר שהוא רעוע, כלומר כל העוצמה שלו לאט לאט מתפוגגת, מתפרקת, כי הוא חי בחברה שלילית. אז הוא יורד בלי להרגיש, גם אם הוא בא לפני כן ממקום גבוה, אבל הוא לאט לאט יורד. וגם ירוע זה מלשון רוע, שהוא עצמו הופך להתנהג כמותם. לא רק שהוא יורד במדרגה הרוחנית, שמה שהיה חזק אצלו נהיה רפוי, גם המעשים שלו הולכים ויורדים. לפתע הוא מעתיק אותם. ובאמת רואים את זה אנשים שנכנסו למקום עבודה, או עברו לשכונת מגורים, או ילדים טובים שהיו בתי ספר איכותיים, תורניים, ומסיבות שהורים התגרשו, משיקולים כאלה, העבירו את הילד למקום ששם זה אחרת. רואים, היה כל כך ילד טוב, כל כך נפלא, לאט לאט הולך ויורד, הולך ומתנהג כמו החברה. כך גם במקומות עבודה, האדם יכול להעתיק את ההתנהלות השלילית של האחרים. יש מדרש על הפסוק הזה במשלי, הולך את חכמים יחכם, אומר המדרש כך. משל למי שנכנס בחנותו של בסם. היום לא מצוי דבר כזה חנויות של בסם, כמו שהיה אז. היום הכל בבקבוקים ומוכרים אותם בקופסאות, באריזות, אז לא היה כך. אז היה בסם, זו חנות של בסמים, שהחנות מלאה בצמחי בוסם, בשמנים מסוימים, האדם בוחר מה שהוא רוצה, הוא קוטש לו את הבשמים, מערבב לו את זה עם שמן, מסדר לו בוסם. אדם שנכנס לחנות של בשם, האוויר שם ספוג בריחות נעימים. אף על פי שאינו מוכר לו, ואינו לוקח ממנו, הוא לא מוכר והוא לא קונה. הוא יוצא וריחו נודף, וריח בגדיו מבוסמין, ואין ריחו זז ממנו כל היום. עליו הוא אומר, הולך את חכמים יחכם. אומרים חז"ל ששלמה המלך מדבר על דרך המשל, כמו אדם שנכנס לחנות של בשמים. אז נכון שהוא עצמו לא נגע בבוסם, אבל היית פה בסביבה, הבגדים ספגו בוסם, כל מקום שאתה הולך, מריחים יש לך ריח נעים. כך אדם שהוא נדבק בחכמי ישראל, רואה את ההתנהגות שלהם, לומד את התורה שהם מלמדים, את המוסר, אף על פי שהוא עצמו עדיין לא רב גדול ולא הולך עכשיו לעשות איזה, להקהיל קהילות ברבים, אבל הוא עצמו ספג בוסם. רואים אותו בחברה, רואים אותו בעבודה, רואים אותו במשפחה. מרגישים, האדם הזה התעלה. זה לא אדם שהכרנו לפני כן. הוא נמצא כעת בקומה יותר גבוהה.
רואים עליו דפוסי התנהגות אחרים, סגנון הדיבור שלו אחר, כבר הרבה יותר נקי, הרבה יותר מכבד. למה? כי הוא הלך עם חכמים. הולך את חכמים, יחכם. לעומת זאת, ורואה כסילים ירוע, משל לאחד שנכנס לחנותו של בורסקי. היום כבר אין חנויות כאלה, יש מפעלים שמעבדי אורות. אז היה חנויות של בורסקי, זה מעבד אורות. בשוק הייתה חנות, הוא קונה את האורות אחרי שמפשיטים את הבהמות מהאור שלהם, מכניס את האורות לתוך סיד, לתוך מלח, לתוך חומרים שונים, מעבד. החנות הזו היה בריח דוחה ונורא ביותר, הכל נבלות שם, כל כך קשה להיות במקום הזה. אדם שנכנס לחנותו של בורסקי, אף על פי שאינו מוכר לו ואינו לוקח ממנו, הוא לא נגע בשום דבר. הוא יוצא ריחו וריח בגדיו מלוכלכים, ואין ריחו וריח בגדיו זז ממנו כל היום. ועליו הוא אומר, ורואה כסילים ירוע. כלומר, אדם מושפע, אם ירצה או לא ירצה, הוא מושפע מהחברה. כמה שהוא מתנגד, כמה שהוא לא רוצה. כמו אדם שייחס לחנות של בסמים, הוא אומר, אני לא רוצה את הריח הזה. אני מתנגד לזה. אדוני, אתה פה, אתה סופג. אתה הולך עם חכמים, אתה מרוויח. גם אם אתה מתנגד לזה או לזה, עצם החיבור הזה, כמו שפתח הרמב״ם, דרך בריאתו של אדם, להיות נמשך בדעותיו ובמעשיו אחר רעיו וחבריו ונוהג כמנהג אנשי מדינתו. זו אחת הסיבות שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, לך לך מארצך ומולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. זה לא היה סתם ניסיון. הקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה רוצה להתעלות, אתה רוצה להיבנות, פה אתה רגיל לדפוסי התנהגות מסוימים של עבודה זרה, של כל השפל הרוחני שהיה שם. אז תתרחק, ככה אתה תוכל להתעלות ולהיבנות יותר. ממשיכים חז"ל במדרש ומוסיפים עוד דבר, שגם מבחינה תדמיתית, נקודה מאוד חשובה, גם מבחינה תדמיתית, איך מסתכלים על האדם הזה, זה תלוי באיזו חברה הוא נמצא. ואדם שהולך עם חכמים מרוויח עוד דבר. נמשיך את לשון המדרש. כך כל מי שהוא מהלך עם חכם, כל מי שרואה אותו אומר, אילולא לא היה זה חכם, לא היה הולך עם חכם כמותו. וכל מי שהוא הולך עם כסיל, מי שרואה אותו אומר, אילולא שהוא כסיל, לא היה הולך עם הכסיל. לכך נאמר, ורואה כסילים ירוע. אדם שרגיל ללכת לשיעורי תורה, רגיל להידבק בחכמים, כשמבררים עליו בשידוחים למשל, שומעים שהוא הולך לשיעורי תורה, הדימוי שלו גבוה. אם שומעים זה אחד שהולך למועדונים, מבררים עליו איפה הוא הולך, מועדונים. אז גם אם הוא לא בדיוק מתחבר למקומות האלה, אבל כל החברים הולכים, הוא הולך ביחד איתם. הדימוי שלו מבחינה חברתית הופך להיות דימוי שלילי. ואז יש לזה השלכות לכל החיים. בחורה טובה רוצה בחור שהולך לשיעורי תורה. מה קורה במצב שהפנימיות שלו באמת מחוברת לרוחניות גבוהה, אבל הוא נמשך אחר החברים, אין לו מספיק עמוד שדרה עצמאי, והוא נגרר, יש טיפוסים כאלה. שהוא נגרר גם נגד רצונו, איפה שכולם הולכים, הולך יחד איתם, עם הזרם. ידוע כבר הפתגם שאמרו שדג חי יודע לשחות גם נגד הזרם. ודג שאינו חי, איפה שהזרם של הנהר הולך, הוא הולך יחד איתו. ויש אנשים כאלה, אין לו עמוד שדרה משלו, איפה שהחברה הולכת הוא הולך איתן, אבל הוא שייך למקום גבוה. בעתיד משלם על זה מחיר כבד. כי איך ששופטים אותו הסביבה בהתאם לחברה. יש לזה פתגם גם שאומות העולם אומרים אותו, אמור לי מי חבריך ואומר לך מי אתה. אז אומרים חז"ל במדרש, תדע שזה אמיתי, שלפי החברים כך גם האדם נמדד מבחינה חברתית, מבחינה תדמיתית, וזה משפיע עליו. נקודה נוספת, פעמים שהחברה מורידה את הדימוי העצמי של האדם בעיני עצמו, והוא לא שם לב שבפועל יש לו יכולות ומסוגלות במקום גבוה, אבל בגלל שהוא נמצא בחברה שמורידה אותו ותמיד יורדים עליו ומבזים אותו ומראים לו עד כמה הוא לא שווה והוא לא מסוגל והוא לא יכול, הוא מתחיל להאמין לזה. ואז גם הוא יורד, מגיע למסוגלות נמוכה, כי זה הדימוי שנתנו לו. כלומר, לא רק מבחינת התנהגות של תורה, מצוות, מעשים טובים, ולא רק מבחינה תדמיתית, איך שמסתכלים עליו, גם בעיני עצמו. אם הוא נמצא בחברה שאינה טובה, הדימוי העצמי שלו יורד בעיני עצמו. ורואים את זה בחוש, אני יכול לומר מתוך שיחות עם הרבה צעירים, צעירות, רואים אדם שנמצא בחברה מסוימת, אבל הוא עצמו שייך למקום הרבה יותר גבוה, אם זה מצד האישיות שלו. האריז"ל אומר שאומנם כל אדם הוא נשמה, אבל יש נשמות שבאות ממקום יותר גבוה, יש נשמות שבאות ממקום יותר נמוך.
הוא מסביר את זה על פי המבנה של אדם הראשון. הרי אדם הראשון היה פאזל של נשמות. כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הכל היה מרוכז. ששת ימי בראשית, זה היה מקביל לששת אלפי שנים שלנו. כל המצוות שבתורה היו כלולות בעץ הדעת, מצווה אחת. כל הנשמות שיצאו מאדם הראשון היו כלולות בנשמתו של אדם הראשון. הכל היה מרוכז. אם היה עומד בניסיון של עץ הדעת, היינו מיד עוברים לימות המשיח. לא היינו צריכים את כל הששת אלפי שנים האלה עם כל הניסיונות והיצרים וההתמודדויות. כי ברא את העולם להטיב לאדם בתמורה לעמידה בניסיונות, הנה, כל האנושות עמדה בניסיונות. כי כל האנושות כלולה באדם הראשון, וכל המצוות כלולות בעץ הדעת. עמדו בניסיון, קופצים ישר לימות המשיח, אדם מקבל את שכרו בהתאם למעשיו, בזכות ולא בחסד. אבל כשהוא לא עמד בניסיון, הכל התפרק והתפזר. זה כמו שאבא נותן לבן פרויקט עצום לעשות אותו בזמן קצר, ואומר לו, תתקבל על זה שכר עצום. ראה שהבן לא עומד בזה, אמר לו, טוב, אחלק לך את זה להרבה חלקים. זה ייקח יותר זמן, אבל תעשה את זה לאט לאט. כך כשאדם הראשון לא עמד בניסיון, הכל התפזר. ששת ימי בראשית התפזרו לששת אלפי שנים. מבחינת סרגל זמן, יום בבריאה זה זמן אחר, לא כמו הזמן שאנחנו רגילים היום. זרימת הזמן הייתה שונה, דיברנו על כך בעבר, דבר שמשיב גם על הרבה שאלות מדעיות. אז זה התפזר, ששת ימי בראשית התפזרו. גם נשמת אדם הראשון התפזרה לכל הנשמות שיצאו ממנו. עכשיו כולנו עובדים לתקן את העולם ממה שהתקלקל בחטא אדם הראשון, ולהביא את העולם לשלמותו ולתיקונו, שזה מה שיהיה בזמן ביאת המשיח. והמצוות עצמם גם התפזרו, שבע מצוות לגויים ותרי"ג מצוות לעם ישראל, וכולם יחד אמורים להביא את העולם לתיקונו ולשלמותו. אבל כשהאדם עומד בניסיונות, הוא בונה את עצמו. וכל הנשמות שיש היום, אומר האריז"ל, כל נשמה באה ממקום אחר. אי אפשר להשוות בין נשמה שבאה, נקרא לזה, מהעקב של אדם הראשון, לבין נשמה שבאה מהחלק של המוח של אדם הראשון. זו נשמה יותר גבוהה מבחינה רוחנית, זו נשמה יותר אחורה מבחינה רוחנית. כולם נשמות, כולם, אבל יש נשמות שונות. מה קורה במצב שאדם שהוא עצמו נשמה גבוהה בלשון המקובלים, אבל נמצא בסביבה שהיא לא כזו? אנשים כאלה לפעמים חושבים, אולי אצלי משהו לא בסדר. הזכרנו כבר פעם איך אפשר לדעת אם האדם בא, אדם שרוצה לזהות בעצמו או אצל חבריו, האם יש לו נשמה גבוהה? יש כמה מדדים, נאמר שניים מהם. יש מקובלים שבראייה רואים את זה, אנשים בעלי ראייה רוחנית גבוהה, מסתכלים על האדם, יודעים, זה נשמה גבוהה. אני לא מדבר על כל אלה שלא מבינים כלום וסתם זורקים לכל אחד נשמה גבוהה, עיקר שיכתוב צ'ק גבוה בסוף הפגישה, כי אמר לו נשמה גבוהה. מדבר אלה שבאמת יש להם ראייה אמיתית. אבל כל אדם יכול גם לבחון את עצמו ולבחון את חבריו. נאמר שני מדדים עיקריים. מדד אחד, אדם שגדל בסביבה שהיא לא תורנית. ומבחינתו יכל, מה שנקרא, לעשות ככל העולה על רוחו. אבל תמיד ירגיש בתוכו שאיפה לרוחניות. שאיפה לקרבת השם, לתורה, למצוות, לחסד. שומע על שבת, משהו נדלק אצלו בפנים. הרי הוא צריך להקריב, לעשות שינויים בחיים זה לא קל. אבל מרגיש משיכה לרוחניות, מאיפה זה בא לו? הרי חברה היא לא כזו. מאיפה זה בא לו? סיפר לי בחור שגדל בקיבוץ, שכשהוא היה ילד, היה שם חבדניק בקיבוץ שלהם, והוא כל כך התפעל מהציציות שיוצאות מהמכנסיים של החבדניק, עד כדי שהוא הלך ללול, שם לול, וגזר חוטים, והכין לעצמו ציציות והכניס לחגורה שלו, רק כדי שיהיה לו חוטים כאלה, הוא לא יודע מה זה ציצית. וכשההורים שלו ראו, נזפו בו וכעסו עליו וצעקו עליו, שהם לא מסכימים שהוא יחזור בתשובה בשום אופן, אז הוא היה הולך עושה את זה בסתר, רק בינו לבין עצמו, שאף אחד לא יראה, אבל הוא רוצה לראות שיש לו חוטים. מאיפה זה בא דבר כזה? הרי עוד צועקים עליו ונוזפים בו. לצערנו, בסוף ההורים כן השפיעו עליו, והוא יצא למזרח ונכשל שם בדברים נוראיים של אכילת דברים שהם לא קשרים וגויות, ואחרי כל המסלול הארוך הזה, פגשתי אותו בסמינר וסיפר לי על כל ההשתלשלות וכמה הוא כאוב מהשפל שהוא ירד אליו, אבל מה הוא יעשה? כפו אותו לעזוב את הכל, אבל סיפר בילדות איך הוא היה נמשך לרוחניות. זה מראה נשמה גבוהה, שהיא באה ממקום גבוה, לכן נצמאה לרוחניות. מדד שני, אדם שקשה לו לראות צער של אדם אחר או של בעל חיים אחר.
אדם שקשה לו לראות עוולות, והוא רואה את האחרים אדישים, יש מצב שהוא רואה את האחרים או אדישים או עוברים לסדר היום, גם אם זה מפריע להם. ואצלו זה בוער, זה מקומם אותו. זה גם אחד הסימנים של נשמה יותר גבוהה. יש כאלה, אני חייב לציין בסוגריים, שהם נלחמים בתורה דווקא מתוך הרוחניות הגבוהה שלהם, בגלל שלא קיבלו מידע נכון. אלה של שלום עכשיו, שנלחמים בעד הערבים. יש חלק, אני לא יודע אם כולם, אבל חלק גדול מהם, שבסך הכל חוסר ידע. הם לא אנשים רעים. זה חוסר ידע, לא לימדו אותם שיש תורה ויש בורא לעולם. והקדוש ברוך הוא נתן את ארץ ישראל לעם ישראל. ואנחנו היינו כאן וחוזרים לבית שלנו. הם רואים את זה כיבוש. כיבוש, אתם לקחתם את האדמה הזאת מהערבים המסכנים שהיו פה לפניכם, לא בודקים לא את ההיסטוריה ולא את בית המקדש ולא את ההבטחה האלוקית שהארץ הזו שייכת. רש"י בתחילת החומש כותב, למה התורה התחילה בבראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ? הרי התורה לא נועדה להיות ספר מדע או ספר היסטוריה. נכון שבפרשת הבריאה יש שם סודות שהמדענים גילו אותם היום, ודברים מופיעים שם בצורה נפלאה מאוד. אבל זה לא הייעוד של התורה לשמש ספר מדעי, איך אלוקים ברא את העולם. הייעוד של התורה ללמד התנהגות, מה עושים, מה לא עושים, מה מותר, מה אסור. אז התורה הייתה צריכה מיד להתחיל במצוות. למה התחילה בבראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ עם פירוט הבריאה? או לפחות התורה הייתה שמה את זה בסוף התורה, למה בזה פותחים? אומר רש"י, כי לעתיד לבוא יבואו אומות העולם ויגידו לעם ישראל, גזלנים אתם שלקחתם את ארץ ישראל מהגויים. ועם ישראל יענו להם, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, העולם כולו שייך לו. ברצונו נתנה להם, ברצונו נטלה מהם ונתן לנו. כלומר, זה של בורא עולם, והוא קובע למי האדמה הזאת תהיה. יש אנשים שלא למדו את זה, ויש להם לב טוב. אז הם חושבים שאנחנו אכזרים שבאים מלבד זאת, איפה יש לעם ישראל ללכת? זו המדינה היחידה שיש לנו. כל העולם, כמה רדפו, כמה שואה, כמה צרות. עד שחוזרים לאדמה שלנו, גם בזה להילחם. הפינוי הזה שהיה עכשיו וכל כל זה מאיפה בא? כל זה בא רק מתוך... המוסלמים לא חשבו להגיש בגץ וללכת, זה מתוכנו, אנשים מתוכנו שהלכו והסיתו אותם נגד עם ישראל. אבל כשיש הסברה נכונה, כמה חשוב גם ללמד את הילדים שלנו, לשלוח אותם לתלמודי תורה, לבתי ספר תורניים, את הבנות, שיקבלו את הערכים, יקבלו את הידיעות. יש בתי ספר מחנכים את ההורים נגד הדעות של ההורים. מחנכים את הילדים נגד הדעות של ההורים. וההורים שולחים את הילדים בעיניים עצומות, הורים קוראים, זה בית ספר ממלכתי, מה חסר לזה? ולא יודעים שהם מקבלים שם דעות הפוכות לחלוטין. אבל שולחים את הילדים לתלמודי תורה, למוסדות חינוך תורניים, מקבלים את כל היסודות האלה, לומדים את רש"י, לומדים את הפסוקים, אז הילד גדל עם ערכים נכונים. על כל פנים, אמרנו יש מצב שאדם נמצא בחברה שהוא עצמו באישיות רוחנית גבוהה. אבל החברה היא לא כזו. ואז מורידים אותו, נותנים לו דימוי עצמי נמוך, הוא מנסה להתחזק, יורדים עליו, מי אתה בכלל? בפרט אם הוא כבר נכשל בהרבה דברים, פתאום רואים אותו מתחזק, חברים צוחקים עליו, אתה שעברת עבירות שאנחנו לא העזנו לעשות, פתאום אתה נהיית לנו צדיק, והוא מרגיש חולשה, מרגיש רפיון. צריך להתרחק מחברים כאלה. לדעת ישראל, אף על פי שחטא, ישראל. ככה לומדת הגמרא מהפסוק שכתוב חטא ישראל, שאפילו שהוא חטא, הוא נקרא ישראל. נתאר לעצמנו, ילד קטן לקח טבעת זהב משובצת יהלומים של האימא, שהטבעת הזו שווה מאות אלפי דולר. והילד הזה בן שנתיים שלוש לקח את הטבעת, השליך את הטבעת לפח אשפה, מלא אשפה. לפני שהוא השליך את הטבעת לפח, כמה הפח הזה היה שווה? כלום. אחרי שהשליך את הטבעת לפח, כמה הפח הזה שווה? מאות אלפי דולרים. אבל זה פח אשפה, נכון, אבל יש פה טבעת משובצת יהלומים. כל אדם צריך לומר לעצמו, גם אם אני חס ושלום מלא אשפה, ככה הוא מרגיש על עצמו, עשיתי שטויות, עשיתי טעויות, אני מלא אשפה. אבל תזכור שאתה גם מלא בטבעות זהב משובצות יהלומים. ואתה שווה ויקר, יקר ערך אצל הקדוש ברוך הוא. אז מה זה הדימוי הזה שנותנים לאדם? אם נכשלת, אתה לא שווה כלום, אתה אפס, איזה טעם יש לך להתחזק? כל יהודי יש לו את היהלום שבו, את הנשמה הטהורה שיש בו, את המצוות שהוא עשה. הגמרא אומרת על הפסוק שכתוב בשיר השירים, שהקדוש ברוך הוא משבח את עם ישראל,
כפלח הרימון רקתך. הרי כל שיר השירים זה משל ונמשל בין גבר לאישה. המשל זה בין איש לאישה. שלמה המלך, שהיה מלך בירושלים, זה האיש בשיר השירים. והאישה זו אחת מבנות ירושלים שלקח אותה לעצמו, ואחר כך כל הדיון, לא נאריך בזה עכשיו, יש באתר הידברות הרצאה שלמה על שיר השירים. גם הספר על שיר השירים, מי שראה, כתבנו פירוש על כל שיר השירים, על פי המשל והנמשל. שאגב, אמרו לי שיש מקומות שיושבות נשים עם רבנית, לומדות מתוך הספר, ומתחזקות ביחד, גם בוכות ביחד. יש שם הרבה רגש, הרבה דברים שנוגעים ללב בשיר השירים, על כל הקשר שבין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל. שבמשל, זה המלך שלמה ורעייתו, אחת מבנות ירושלים. בנמשל, המלך שלמה, קח את ההי שבסוף שים בהתחלה, המלך השלם, זה כינוי לקדוש ברוך הוא. הנמשל זה הקדוש ברוך הוא שלקח אחת מבנות ירושלים. ירושלים בשיר השירים זה כל כדור הארץ, זה כל העולם. ובנות ירושלים אלה אומות העולם. כשקוראים בשיר השירים, השבעתי אתכם בנות ירושלים, צריך לדעת כוונה לאומות העולם. והקדוש ברוך הוא לקח אומה אחת, שזה עם ישראל לעצמו. כל המסע ומתן, כי הנה הסתיו עבר, הגשם חלף הלך לו, זה כשהקדוש ברוך הוא גאל את עם ישראל ממצרים בזמן האביב, יש שם את כל ההיסטוריה. עד ביאת המשיח, פרק ח' בשיר השירים, זה ביאת המשיח. כל ההיסטוריה, שלמה המלך ראה ברוח הקודש, כתב את כל המסע ומתן בין עם ישראל לבין הקדוש ברוך הוא, ההתרחקות, ההתקרבות, עד השלמות. וכשהמלך שם משבח אותה, במשל, הוא אומר לה, כפלח הרימון רקתך. בנמשל, הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, שאפילו רקנים שבך מלאים מצוות כרימון. אפילו אנשים שיכול להיות שבעינינו נראים מאוד ירודים, אבל אצל הקדוש ברוך הוא מלאים מצוות כרימון. אז מה פשר הדבר הזה שחברה מורידה לאדם את הדימוי העצמי, אתה לא שווה, אתה לא מסוגל? זה נכון גם מבחינה רוחנית וגם מבחינה כלכלית, מבחינה לימודית. יש כאלה שבטוחים שהם לא יכולים להצליח בלימודים, לא יכולים להצליח בשום דבר. והם לא יודעים שזה נובע מכך כשהיו ילדים, הטיחו בהם מילים קשות. שאתה כלום, אתה אפס, לא יצא ממך כלום. יכול להיות שמי שאמר את זה בעולם המבוגרים, היו אנשים שסבלו בעצמם, עברו קשיים בחיים, עברו התמודדויות, ואת התסכול שלהם הוציאו על הילדים. יכול להיות ילד בבית, יכול להיות ילד בכיתה, שהמורה או המורה דיברו כך, אבל כשהאדם גדל, צריך לחזק את עצמו בתובנות של הדימוי העצמי החיובי, לראות את שפע הטוב שיש בו. לא על תקן של התנשאות מעל האחרים. יודע, יש לי הרבה מה לתקן. אבל זה לא אומר שאני כלום, לא כמו שאלה אומרים. ואם נמצא בחברה כזו שמורידה, יתרחק מהחברה הזו. יאמץ לעצמו חברה אחרת, חברה שיודעת לתמוך, שיודעת לעודד, שיודעת לתת מילה טובה, לרומם את האדם, לחזק אותו ברוחניות. וכל אדם יש לו את הבחירה, עם מי הוא מתחבר. הוא לא חייב להיות כמו הדג הזה ששוחה עם הנהר לכל מקום. רואה שהחברה הזו לא טובה לי, לאט לאט בעדינות, יורד מהקשר עם זה, עם זה, הוא לא טוב בשבילי, זה טוב בשבילי. לאט לאט מחליפים חברה, עד שעולים לחברה איכותית, חברים שיוצאים לשיעורי תורה במקום למועדונים, חברה ששואפת להגיע לגדולה, ואז גם רואים תוצאות. נמשיך את דברי הרמב״ם. הוא ששלמה אומר, הולכת חכמים יחכם ורואה כסילים ירוע. ואומר, מביא עוד פסוק, פסוק הראשון בספר התהילים, אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים, ובדרך חטאים לא עמד, ובמושב לצים לא ישב. חז"ל אומרים שלא לחינם הסדר כאן מתחיל, אשר לא הלך בעצת רשעים, מדבר בהליכה, ובדרך חטאים לא עמד, עמידה, ובמושב לצים לא ישב. אומרים חז"ל, אם הלך, סופו לעמוד, ואם עמד, סופו לשבת. כלומר, שלא יאמר האדם לעצמו, סמוך עליי, אני לא מתקלקל מהם. אני קצת יוצא איתם, רק הולך איתם, אנחנו מטיילים ברחוב, אחרי זה אני נפרד, הולך לעיסוקים שלי. אם הלכת עם אנשים בעייתיים, אתה תגלה את עצמך שאתה עומד איתם, שזה כבר יותר קביעות. עמדת איתם, אתה תגלה שאתה גם יושב איתם, ואתה נהיה חלק מהם. לכן אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים. מראש, אל תיכנס לחברה כזו, שאתה לא יודע מה יקרה בסופו של דבר. אתה יודע שהיא חברה לא טובה, תתרחק ממנה. ותדע באמת להעריך את עצמך, לייקר את הגדולה, את כוחות הנפש שהקדוש ברוך הוא נתן לך. לפעמים אנשים מפחדים להתקדם, כי יש כזה פחד משינויים. אבל ניקח כמשל פחדים מסוג אחר.
יש אנשים מפחדים מזריקה. לא מסוגלים את הדקירה הזאת של הזריקה או של בדיקת דם. נתנו להם בדיקת דם, דוחים את זה כמה שבועות. למה? כי הם מפחדים מהדקירה. יש אדם מפחד מרעיון עבודה. אז הוא דוחה ודוחה את הרעיון, כל פעם מוצא תירוצים אחרים. למה? כי הוא מפחד, ואם יסרבו, ואם יגידו שלא התקבלתי, אין לי כוחות לשמוע את זה. אז הוא דוחה ודוחה ודוחה. ולא שמים לב, ממה אתה מפחד? מהכאב? הרי כל השבועות האלה אתה כואב מהפחד מהכאב. עדיף את הכאב הקטן, תגמור עם זה, ותצא הלאה. הוא לא שם לב שגם בתקופה הזאת הוא כאוב. רק הוא כאוב מכאב אחר. זה בעצם גם מה שכתוב בעמל של האדם. שלמה המלך אומר, אדם לעמל יולד. כל אדם נולד לעמול. כלומר, אי אפשר לברוח מעמל. יש אדם שעמל ויוצא לו מזה פירות, יש אדם שעמל ולא יוצא לו מזה פירות. נתאר לעצמנו אדם שהוא עצלן, הוא לא אוהב לעמול. אז מה הוא עושה? יושב בבית ולא עושה שום דבר. והוא לא מרגיש שהעצלות הזאת לשבת בבית זה גם סוג של עמל. כי זה מתיש אותו והוא נהיה מתוסכל וכעסן ומתעצבן. למה? בגלל העצלות שלו. אבל הוא אומר, טוב, לפחות אני לא מתעייף. אתה מתעייף יותר מאשר אם היית עובד. אם היית עובד, לפחות היית מרגיש סיפוק, היית מרגיש שאתה עושה משהו. אדם לעמל יולד, אי אפשר לברוח מהעמל. כך גם כל אדם שרוצה לעשות שינוי בחיים, שלא יפחד מהשינוי. יאמר לעצמו, צריך לפעמים לקפוץ למים, לעשות את הצעד, ואחר כך לראות את הברכה, לראות את הישועה. ממשיך הרמב״ם, וכן אם היה במדינה שמנהגותיה רעים, ואין אנשיה הולכים בדרך ישרה, ילך למקום שאנשיה צדיקים ונוהגים בדרך טובים. הוא מדבר על מדינה. הוא עדין עיר. אדם שגר בעיר שהוא מרגיש שהעיר הזו מורידה אותי. מבחינה רוחנית אני יורד בעיר הזאת. למה? כי פה אני מכיר הרבה אנשים ויש לי הרגלים. אם אעבור לעיר אחרת, שם אני אצליח להתעלות יותר ברוחניות. שווה לעבור לעיר אחרת, שווה לעבור דירה, לעיר שהיא יותר רוחנית, יותר תורנית, לסביבה יותר מתאימה, להתעלות. אגב, נציין על אחת כמה וכמה בחור שהוא עדיין רווק, או בחורה שהיא עדיין רווקה, ורואים שבסביבה הזו לא מצליחים להתעלות. יש היום, ברוך השם, מדרשיות לבנות בכל רחבי הארץ. עם מגורים במקום. יש ישיבות עם מגורים. אז בנות עולות למדרשה, בבוקר הן עובדות או לומדות מה שרוצות לעשות, תואר וכדומה. בערב יש להם את המדרשה, שעתיים שלוש באות למקום, לומדות שם, מחכימות, הכנה לקראת נישואין, לקראת משפחה, שלום בית, לומדים ללכות כשרות המטבח ועוד דברים, עבודת המידות, כל מה שצריך, עד החתונה. וגם לנות במקום, לוקחים מהם סכום פעות, הרבה פחות מאלה ששוכרות דירה וצריכות לשלם, זה אולי עשירית ממה שמשלמות על שכירות דירה וכלכלה. יש מדרשיות כאלה. ויש ישיבות גם כן לבחורים שיושבים, עוסקים בתורה, מכינים את עצמם לקראת העתיד, תופסים איזה פרק זמן של עלייה והתרוממות. אין מתנה יותר יפה מזה שבחור נותן לעצמו לפני חתונה שהוא עולה לישיבה לתקופה מסוימת, ובחורה עולה למדרשה. בישיבה אמנם ברוב הישיבות לומדים, לא משלבים עבודה, אבל יכול בלימודים עצמם לעשות איזה קורס של פרנסה לעתיד. יש קורסים תורניים שמזה יכול להתפרנס, כמו כותב תפילין, מזוזות וכדומה, יש עוד הרבה קורסים אחרים, או שחוזר אחר כך לעבודה שעבד לפני. אותה עבודה שעבד לפני, חוזר לעבוד בה, אבל חוזר עם עוצמות, עם תובנות, כי היום הישיבות זה כמו חממה. למה בונים חממות? כי העץ מתפתח בחממה, הצמח מתפתח הרבה יותר טוב מאשר בחוץ. ואחרי שהוא גדל ונהיה יציב, אפשר להוציא, לשתול אותו איפה שרוצים, אבל הוא כבר חזק ויציב, יש לו גזע. זה בעצם המעלה של אדם שזוכה לקחת לעצמו. כאן הרמב״ם מדבר שאדם שהיה במקום, במדינה, אותו הדבר עיר, שכונה או מקום עבודה אפילו, שמנהגותיה רעים ואין אנשיה הולכים בדרך ישרה, ילך למקום שאנשיה צדיקים ונוהגים בדרך טובים. כאן הרמב״ם ממשיך במשפט מעניין, קצת מפתיע, ואם היו כל המדינות שהוא יודעם ושומע שמועתן נוהגים בדרך לא טובה כמו זמננו, על זמנו הוא כותב שהמקומות בעייתיים. או שאינו יכול ללכת למדינה שמנהגותיה טובים מפני הגייסות, יש מלחמות, או מפני החולי, ישב לבדו יחידי. הרמב״ם לא היה קיצוני, וכאן הוא אומר לאדם, עדיף להתנתק מחברה רעה גם אם אתה נשאר לבד. כעניין שנאמר, ישב בדד וידום. ואם היו רעים וחטאים שאין מניחים אותו לשב במדינה, אלא אם כן נתערב עמהם ונוהג במנהגם הרע,
יצא למערות ולחוכים ולמדברות, ואל ינהיג עצמו בדרך חטאים, כעניין שנאמר, מיתנני במדבר מלא נורחים. הרמב״ם מדבר כאן מאוד בקיצוניות. בעניין הזה, בדרך כלל הרמב״ם מאוד מאוזן. פה הוא אומר, בחברה לא טובה, תהיה קיצוני. בשום אופן אל תהיה עם חברה גרועה, כי אתה לא יכול לדעת איפה תהיה הנפילה. עד כדי שהוא אומר, עדיף להיות לבד. היום ברוך השם זה לא מצב כזה. כל אדם יכול למצוא חברה טובה, יש התעוררות רוחנית בכל הארץ, ואפשר לעלות ולהתרומם. נמשיך את דברי הרמב״ם בהלכה ב' בפרק השישי. מצוות עשה להידבק בחכמים ותלמידיהם כדי ללמוד ממעשיהם כעניין שנאמר ובו תדבק, זה נאמר על הקדוש ברוך הוא, וכי אפשר לאדם להידבק בשכינה, אלא כך אמרו חכמים בפירוש מצווה זו, הידבק בחכמים ותלמידיהם. לפיכך צריך אדם להשתדל שיישא בת תלמיד חכם, וישיא ביתו לתלמיד חכם. מה זה שיישא בת תלמיד חכם? גדולי זמננו אמרו שגם בת, שההורים שלה, האבא לא תלמיד חכם, אבל היא למדה במקום של תורה, למדה בסמינר, למדה במדרשה, היא נקראת בת תלמיד חכם. פעם לא היה בתי ספר. אז הבת, איך הייתה יודעת איך להתנהג? מה שראתה אצל אביה זה מה שמעתיקה. לכן ייקח בת תלמיד חכם. היום גם בת שלא גדלה בבית שאבא הוא תלמיד חכם, אבל אם היא למדה בסמינר, זה כמו בת תלמיד חכם. למדה במדרשה, זה כמו בת תלמיד חכם, יודעת תורה. וישיא ביתו לתלמיד חכם. ולאכול ולשתות עם תלמידי חכמים. ולעשות פרקמתיה לתלמיד חכם. מה זה פרקמתיה? כלומר, תלמיד חכם שקוע בתורה, והוא רוצה להשקיע משהו בעסקים כדי שיהיה לו פרנסה. בא אדם ואומר לו, אני אקח את הכסף שלך, אני אשקיע אצלי, ואני אתן לך את הרווחים שיהיו מזה. גם ככה אני עובד, שיהיה לך. ולהתחבר להן בכל מיני חיבור, שנאמר, ולדבקה בו. וכן ציוו חכמים ואמרו, הווה מתאבק באפר רגליהם, ושותה בצמה את דבריהם. כשאדם מתחבר לתורה, מתחבר לחוכמה, מחכים ומשכיל, היום ברוך השם יש כלים שלא היו בזמנם. אם היום ירצה מישהו לשמוע את הבן איש חי, בן איש חי היה ידוע שהדרשות שלו היו באים אלפים לשמוע אותו. שם בבגדד, בבבל, רבי יוסף חיים מבבל. מי שירצה עכשיו לשמוע את הבן איש חי, יכול לשמוע את הבן איש חי? אי אפשר לשמוע אותו. אבל מי שירצה היום לשמוע את מרן הרב עובדיה יוסף, יכול לשמוע, יכול גם לראות אותו. יש אין ספור סרטי וידאו של שיעורי תורה שמסר, של דברי מוסר שהוא אמר, ואפשר לראות את זה. הדור הזה יש לנו אפשרויות שלא היו בדורות הקודמים, שזה טכנולוגיה שאפשר להשתמש בה אמנם גם לרעה, אבל אפשר להשתמש בה לטובה. ואדם צריך לנצל ולקחת את זה לטובה. שבוע שעבר פגשתי אדם שיש לו ידיעות נרחבות בתורה. ומה התברר? שהוא נהג מסעית. בידיעות שיש לו נראה תלמיד חכם, כי הוא למד בכל, למד בישיבה. אבל הוא נהג מסעית. ואומר שהוא כל הדרכים שומע רק דיסקים של דברי תורה. כשהוא קצת עייף שומע יותר דברי מוסר, כשהוא יותר רענן שומע הלכות. יש דיסקים של הלכות. יש היום ברוך השם שפע של תורה, יש אפליקציות שונות. כשאדם יכול להחכים, אישה יכולה לעבוד בבית, לעבוד בעבודה. יש עבודות שאין מה לעשות, שיהיה. זה מול אנשים, אי אפשר לשמוע דברי תורה באותה שעה. אם אין מה לעשות, אין מה לעשות. אבל זמנים שכן אפשר לנצל אותם, להחכים, להשתמש בטכנולוגיות שיש היום שלא היו בדורות הקודמים, וללמוד ולהחכים. כשאדם מקבל ידע, ידע זה עוצמה, ידע זה כוח. ויש ידע, כמו שראינו קודם, שהעולם מראה על הטוב כאילו הוא רע והרע כאילו הוא טוב. אבל כשלוקחים את התורה עצמה, אתה יודע שזה טוב אמיתי. זה דבר שהוא 100% נקי לחלוטין, שבא מבורא עולם, וככה האדם יודע שהוא הולך בדרך אמת ומצליח. לקראת סיום, נוסיף עוד דבר אחד. השבוע הזה קיבלנו, כולנו, כל עם ישראל, קיבלנו שיעור מוסר מה הכוח של תפילה, וכדאי שניקח את זה לכל החיים. כידוע, אחד מגדולי הדור שלנו, שהוא המנהיג של כל עולם הישיבות, זה הרב שטיינמן, שיהיה בריא והשם ייתן לו בריאות ואורך ימים ושנות חיים. בפסח ימלאו לו בעזרת השם 104 שנים. והוא הושפז לפני שבועיים בבית חולים. אגב, היהודי הזה זה לא יאומן. צלול ובהיר, אני שאלתי אותו כמה פעמים שאלות בהתייעצות בדברים כבדים, מה שלצעירים צריכים להסביר ברבע שעה, הוא מדברים שתי דקות, הבין את כל התמונה, ויותר גם ממה שרוצים לומר. פיקחות עצומה, ממש, והעצות וההדרכה והשאלות, דבר מדהים.
זה כתוב שאדם שלומד תורה, התורה מחכימה אותו, יש גם מחקרים היום שלעת זקנה, אם המוח רגיל להתאמן בלימוד של גמרא, שיש בזה, בלימוד גמרא יש הכל, זה גם מחדד את השכל, את החשיבה, אז כמו שאפשר לפתח את השרירים של הגוף, אפשר לפתח את השרירים של המוח, את התאים של המוח. בדרך כלל אדם מזקין את תאי המוח כל יום, יש מחקרים, אדם לעת זקנה, כל יום המוח מאבד כמה אלפי תאים. אלפי תאים מתים לעת זקנה, זה דבר טבעי כך. אבל אדם שמאמן את המוח שלו בחשיבה נכונה, בשאלות, תשובות, חקירות, לא נותן למוח להתנוון. מנסה לזכור דברים, אז הוא נשאר צלול. לפני כמה זמן נפטרה אישה גם בגיל, עברה את גיל המאה, והתברר שהיא לפני שהולכת לישון כל לילה, כשאלו אותה, מה זכית להיות כזאת צלולה? עד גיל כזה עם זיכרון מפליא. אמרה להם שיש לה ברוך השם 12 ילדים, וכל ילד הביא גם כן בין 10 ל-12 ילדים, וגם הצאצאים, ברוך השם, כמנהג הדורות שלפני, ויש לה ברוך השם, מנה את המוח שלה לזיכרון, אז היא טוענת, ככה היא הסבירה בתקשורת, שזה נתן למוח צלול גם אחרי גיל 100, שהיא חכמה ונבונה. בלימוד גמרא זה חידוד של המחשבה, זה זיכרון, אז האדם נשאר צלול ובהיר, אימון לשרירים של המוח. יש היום גם בזה, היום יש אפליקציות, יש אתרים, יש אתר שנקרא כל הלשון, שם המון שיעורי תורה של גמרא ומשנה והלכה, גם בהידברות יש קצת שיעורי גמרא, לא כמו בכל הלשון, אבל גם שם יש. ובכלל, אדם יכול ללמוד גמרא ולהחכים. מי שלא יתרגל ללמוד גמרא, בסוגריים אני אומר, יש לנו באתר הידברות הרצאה שנקראת מבוא לתלמוד, ושם הסברנו את הבסיס איך לגשת לגמרא. והרבה אמרו לי צעירים שהתחילו עם ההרצאה הזאת, ואחר כך עברו, יש לנו כמה שיעורים שמסרנו בישיבה, שיעורים התחלתיים במסכת ברכות, איך ללמוד גמרא, איך לקרוא את השפה, איך להבין, ומתוך זה אחר כך התחילו להשתתף בשיעורי גמרא בשכונה שלהם, דף יומי, כל יום דף גמרא, קניין עצום. על כל פנים, הרב שטיינמן הושפז, כמו שהציבור יודע, וכל עולם התורה, ואפילו אנשים שהם לא בעולם התורה, אבל בישיבות ודאי, יום יום הקדישו את הלימוד לרפואתו, קראו תהילים, עשו כנסים גדולים עם התחזקויות וקבלות. ולפני שבוע וחצי פתאום הודיעו שהמצב יידרדר, והתחושה אצל כולם הייתה תחושה של ייאוש. עד כדי כך, אני אולי קצת מגלה פה סוד, כלי תקשורת מסוימים כבר הכינו את השלב שאחרי. מה הולכים לדווח בשלב שאחרי? כי על פי הדיווחי הרופאים זה עניין של כמה שעות, וכשזה התפרסם שהמצב כל כך מסוכן, עוד יותר תהילים, לימוד, תפילות, אתמול ברוך השם שוחרר לביתו לחיים טובים ולשלום. מה שאף אחד לא האמין שהוא יוכל שוב לחזור לביתו. ושוב חזר ברוך השם. ובאמת נקדיש גם את השיעור הזה שהשם ישלח לו רפואה שלמה ובריאות איתנה שימשיך להנהיג את עם ישראל בעזרת השם. אבל אני מציין את הנקודה הזו כי חשובה לא רק ביחס לרב, חשוב לעצמנו. לפעמים מספרים לאדם על קרוב משפחה שהרופאים מיואשים ממנו. עם זה הרופאים אמרו שאין תקווה, יש לו כמה שבועות, יש לו כמה חודשים, ואנשים כבר מאבדים מוטיבציה להתפלל. אם הרופאים אמרו שאין תקווה, אז מה הטעם בתפילה? אם כבר אמרו שהמצב כל כך חמור, שזה בלתי הפיך, אז מה יש לי להתפלל? צריך לדעת אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, אל ימנע עצמו מן הרחמים. חזקיהו המלך, נכנס אליו ישעיהו הנביא, והוא אומר לו בשם השם, זה לא רופא, הוא אומר לו בשם השם נבואה, צו לביתך כי מת אתה ולא תחיה. אומר לו, תדע, המחלה הזאת כדי שתכתוב צוואה, כי זהו, אתה לא תחיה. שאל אותו, מהי כולי היי? מה זה כל העניין הזה? למה אתה אומר לי נבואה כזאת? אז אמר לו שיש עליו איזה כתרוג, על הוראה שהוא לא קיים, לא ניכנס לזה כעת. אמר לו, חזקיהו המלך, היה מלך צדיק, אמר לישעיהו הנביא, בן אמוץ, שמו היה ישעיהו בן אמוץ. אבל בדרך כלל קוראים לו בשם, פה כעס עליו, לא רוצה להזכיר את שמו, קרא בשם אביו. אמר לו, בן אמוץ, קלה נבואתך וצא, כך מקובלני מבית אבי אבא. אבי אבא זה הסבא שלו, זה סבא הסבא, זה דוד המלך. כלומר, כך מקובלני מפי דוד המלך. הוא היה משושלת בית דוד. אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, אל ימנע עצמו מן הרחמים. אדם רואה מחבל, שם לו את החרב על הצוואר, עוד דקה הוא חותך. אז מה הוא מרגיש? ייאוש, תתפלל. אל ימנע עצמו מן הרחמים.
אז אתה אומר לי, צב לביתך כי מת אתה ולא תחיה, אבל הוא אומר לך נבואה, למה אתה כועס עליו? הוא אומר נבואה, נבואה, אבל אין מצב שאי אפשר לבטא. וישעיהו יצא, ויסב חזקיהו פניו אל הקיר והתפלל, שם בכה לפני הקדוש ברוך הוא, התפלל. ישעיהו בדרך לביתו מקבל נבואה, תחזור לחזקיהו, תאמר לו שהתפילה שלו התקבלה. ואני מעריך את ימיו, וכך היה, הבריא והאריך ימים. לכן אסור חלילה להרגיש איזה רפיון, תחושה של חולשה, לא להרפות מתפילה. נעלה רק שאלה שהרבה שואלים בעניין של התפילה, ובזה נסיים. הרבה שואלים, התפללנו על אדם פלוני שיבריא, והתפילה לא התקבלה, רואים שהוא נפטר בסופו של דבר. אז מה עם כל התפילות שעשינו, כל ההתחזקות שעשינו? לפני שהגעתי לכאן הערב, הייתי בקריית גת, בהרצאה שם ל-30 של אישה יקרה שנפטרה, אישה צדיקה, נפטרה מהמחלה. ואלה שביקשו שנבוא לדבר שם, אמרו שהיא נפטרה בגיל 54. והיה שם המון כנסים לרפואתה, והרבה תפילות, והרבה התחזקות, ובסוף היא נפטרה. ויש שם הרבה בנות צעירות שהן שואלות, רגע, אז מה, כל התפילות שלנו הלכו לפח, לא יצא מזה כלום, כמה התפללנו בסוף היא נפטרה? אז ביקשו שבתוך הדברים נתייחס לעניין הזה. צריך לדעת כלל, אין תפילה שהיא לא פועלת. זה יסוד גדול. אין תפילה שחוזרת ריקם. דיברנו, זה משפיע. במה זה משפיע? יכול להיות כמה מסלולים. יכול להיות שהאדם הזה צריך להיפטר שבוע לפני, והארכנו את ימיו בעוד שבוע. גם זה המון. עוד יום זה המון. ייתכן שהאדם הזה צריך להיפטר מתוך איסורים קשים יותר. ועל ידי התפילות, האיסורים היו יותר רכים, ואנחנו אפילו לא מודעים לזה שפעלנו. רק מתפללים, רוצים לראות שמה שאנחנו נרצה זה מה שיקרה בסוף. אבל התפילה פועלת, אנחנו לא תמיד יודעים מה, יש לנו הבטחה שאין תפילה שחוזרת ריקה. מלבד זאת, אפילו תפילה שכעת היא לא פעלה, בעתיד היא תפעל. נסביר את הדברים יותר, והמתפלל עצמו מרוויח המון. כתוב, המתפלל על חברו, הוא נענה תפילה, תחילה. למה? כי כשאדם מתפלל על חברו, אז את הישועה לאותו חבר, הקדוש ברוך הוא מעביר דרך הצינור של המתפלל. אתה ביקשת, אני מעביר את זה דרכך. אז אם הוא זקוק לזה, זה קודם משפיע עליו, ואחר כך ישפיע על השני. אם לא זקוק, אז זה עובר. עובר לשני. אבל אם האדם זקוק לאותה תפילה, זה משפיע עליו. כלומר, אדם שמתפלל על חולה מסוכן, שהשם ישלח לו רפואה שלמה, והוא לא יודע שחס ושלום בגוף שלו כבר מתפתחת מחלה, הוא מתרפא בלי שידע בכלל שהיה חולה והתרפא. אז ייתכן שהתפילה לא הועילה לאותו אדם, אבל היא הועילה לזה שהתפלל. למה? כי היא עברה דרכו, והוא היה זקוק לתפילה על בריאות, אז הוא התרפא. ואצל השני לא רואים תוצאות. אבל חס ושלום לחשוב שהתפללנו וזה לא עשה כלום. אין מצב שלא עשה כלום. אפילו לדורות. תפילה יכולה להשפיע לדורות. ילד קטן בא לעבור את הכביש, האמא רואה אותו מהמרפסת, רכב מתקרב, כמעט פגע בו, היא צורחת, ומה יכולה לעשות? בשנייה האחרונה לא קרה כלום, הילד ניצל. היא אומרת, איזה מזל. ייתכן אחרי 120 שהיא תבוא לשמיים, יראו לה שסבתא שלה לפני 80 שנה, כשהדליקה נרות שבת, התפללה שהשם ישמור את כל הילדים שלי וכל צאצאיי, שיהיו תמיד בריאים ושלמים, התפללה. והתפילה הזאת לא היה לה איפה לפעול, הקדוש ברוך הוא שמר אותה אצלו. ועכשיו, כשהילד הזה היה בסכנה, התפילה של הסבתא הצילה אותו ממוות. והאמא אפילו לא יודעת, אומרת איזה מזל. יש לנו כלל, אין תפילה שחוזרת ריקם. הפה הוא כוח אדיר. וחבל שלא משתמשים בו. הקדוש ברוך הוא מתאבל לתפילתם של צדיקים, כי זה פועל, פועל שפע לאדם עצמו, לעולם כולו, בממד הרוחני זה פועל. כמה חשוב להשתמש בכוח הגדול הזה. הזכרנו כבר שמרן הרב עובדיה יוסף, שמעתי עדות מהעוזר שלו, שכשהוא כבר היה מנהיג בישראל, בצעירותו לא היה קורא עיתונים בכלל. כשהיה מנהיג, רצה לדעת מה קורה בעולם, כל יום מביאים לו עיתון דתי, והיה רואה את הכותרות לדעת מה קורה בעולם. אם היה נושא, אז היה בודק יותר מה כתוב שם, כדי להתעדכן מה שקורה. אז הוא העיד שהרב היה קורא תמיד את הכותרות, והיה קורא עוד דבר בעיתון. בעיתונים החרדיים מצוי שיש למטה קוביות כאלה, אנשים משלמים כסף על פרסום, אבל כתוב שם, נא להתפלל לרפואת זה וזה. נא להתפלל להצלחת זה וזה. בקשות לתפילות. את כל הקוביות האלה הוא היה קורא. כי הוא ידע שתפילה זה כוח. הוא לא אמר, חבל לי על הזמן, אף אחד לא ביקש ממני להתפלל. יש כאן אנשים נזקקים. היה מתפלל עליהם.
והמתפלל על חברו, הוא נענה תחילה. נסיים בברכה לכל הציבור שנמצא איתנו כאן, לכל הצופים בכל מקום שהם, שהשם ייתן לכולם בריאות איתנה ואריכות ימים, שפע גדול ברוחניות וגשמיות, שנזכה במהרה לגאולה שלמה, אמן ואמן. אמן. תודה רבה כבוד הרב. תודה רבה לקהל, תודה רבה לצופים בבית, ברוך השם בקור הזה הגעתם, אשריכם. אנחנו עוברים מיד לשלב השאלות. שלום לכבוד הרב זמיר כהן. אני מנהל עסק מצליח ואחראי על 12 עובדים, אך לאחרונה תוקפים אותי חרדות בלתי מוסברות. אני מקבל טיפול מקצועי, אבל רוצה להבין מה השם רוצה ממני בניסיון הקשה הזה, והאם יש לרב עצות שיעזרו לי בהתמודדות. זה נושא שיש להעריך בו הרבה, אבל נאמר את הדברים בקצרה. ראשית, לגבי הניסיון, אדם שסובל מחרדות, שלצערנו היום זו תופעה מצויה, אפילו אצל אנשים שניהלו, כמו שמספר, מנהלים פרויקטים, ויש כאלה פתאום נתפסים לחרדות. הניסיון הגדול שצריך לדעת, הרי כל קושי שיש לאדם זה ניסיון שבא לבנות אותו במשהו, לרומם אותו. כאן הניסיון הגדול שהקדוש ברוך הוא רוצה שהאדם הזה יהיה יותר קרוב אליו, מחובר אליו ובוטח בו. אדם שמרגיש את הכוחי ועוצם ידי, או אפילו לא עד כדי כך, אבל הוא לא מספיק מחובר לבורא עולם, אז יש אפשרויות שונות שהקדוש ברוך הוא מעורר את האדם. אבל אחת האפשרויות זה האפשרות הזאת, שהוא מביא את האדם למצב שהוא פתאום נבהל ולא יודע ממה, ואז הוא מרגיש על מה יש לנו להישען, רק על אבינו שבשמיים. לכן, עיקר התיקון לאדם שסובל מחרדות זה לחזק את עצמו באמונה וביטחון. לשמוע שיעורים, לקחת את זה פרויקט על חיזוק, לתת אמון בבורא עולם, לבטוח בהשם, לאמן את עצמו בתרגילים שונים של אמונה וביטחון, כדי לתת לעצמו את הכוחות ואת החוסן ואת החוזק, דבר שהוא גם משפיע מכל ההיבטים, גם ההיבט הטבעי, גם ההיבט הסגולי, יש בזה השפעה. לגבי עצות לעניין הזה, קודם כל עצה לאדם שעדיין לא סובל מחרדות, צריך מאוד להיזהר מכל הסרטים שיש היום. התקשורת שיש היום מאוד הרסנית. יוצרי הסרטים לא מפחדים לא על הרגשות של אנשים ולא על הקלקול של אנשים. הם רוצים לעשות כסף. ואם רואים שהסרט רגיל כבר לא מרגש כי כולם התרגלו, אז מפתחים רעיונות זוועתיים יותר לגרום לזעזוע, לגרום להתרגשות. ואנשים שרואים סרטים מפחידים של רצח, אלימות, אפילו סרטים פשוטים שנקראים, לא סרטי אימה, אבל עצם זה שיש שם רצח, אלימות, האדם נכנס לאווירה שהעולם הזה הוא עולם מלחיץ, שהעולם הזה הוא מפחיד. וזה לא נכון, העולם הרבה יותר יפה, תראה את הסביבה שאתה חי, העולם הרבה יותר מתוקן, הרבה יותר נחמד, הרבה יותר נעים. אבל מרוב שטיפות מוח שעוברים מהסרטים האלה, האדם מוריד את עצמו. גם החדשות. למה צריך לשמוע את כל האסונות וכל הצרות? בדורות הקודמים היו יותר רגועים, כי אם קרה משהו בשכונה שלהם, היו יודעים שקרה איזה אסון, אבל לא היו מעודכנים בכל הצרות של כל המדינה. יש מיליונים של אנשים, כל אחד צריך לדעת את הצרות של כל המיליונים האלה, כל מה שקרה, זה מכניס אותו לפחדים מיותרים, לא צריך להתעדכן בהכל. מספיק את הדברים הידועים שצריך לדעת, זה מתפרסם בדרך כלל, אבל לא להשקיע יותר מדי, גם עיבוד זמן שלא יוצא מזה כלום, גם מידע שיכול בשלב מסוים להזיק. לגבי עצות למי שכבר בחרדות איך לצאת מזה, היה לנו שיעור, כשהיינו אז ברמת אביב, שיעור מיוחד על הנושא הזה, הוא צולם ונמצא באתר הידברות, שמי שנכנס לאתר הידברות יכול לראות למעלה, כתוב חרדות ודיכאונות, יש לחצן מיוחד לעניין הזה, עם רשימה של הרצאות, גם שלי, גם של אחרים, אז יכול לחפש שם את ההרצאות שעוסקות, יש שם כמה עצות בעניין שלא נוכל להאריך בזה עכשיו. שלום, מתי נוצר היצר הרע? הרי ידוע שבששת ימי המעשה לא נכתב שנברא היצר הרע, והוא כן מופיע בגן עדן בתור הנחש. אז מתי הוא נוצר? האם הוא נוצר לפני בריאת העולם וגן עדן? תודה. היצר הרע למעשה זה מלאך. כך אומרת הגמרא וכך כתוב בזוהר הקדוש, שאותו מלאך שנאבק עם יעקב אבינו ויאבק איש אמו עד עלות השחר, זה שרו של עשיו ששמו סמך מם, סמך מם זה בקצרה. השם המלא שלו זה סמך מם, א' למד, רק לא אומרים את זה כי הדיבור עצמו נותן כוח, לכן אומרים בקצרה סמך מם. והמלאך הזה אומר את הגמרא שהוא יצר הרע, הוא שטן, הוא מלאך המוות. הוא יצר הרע שמחטיא אנשים, הוא עולה ומקטרג, והוא זה שמזיק לבני אדם בסופו של דבר כדי לחפר מהחטאים שעשו. ולעתיד לבוא יתבטל מהעולם. כשיבוא משיח
ועלו מושיעים בהר ציון לשפוט את הר עשיו, והייתה להשם המלוכה, הוא מתבטל מהעולם. מתי הוא נברא? במדרש כתוב שהמלאכים נבראו ביום השני. לא רק עליו לא כתוב מתי הוא נברא בששת ימי בראשית. על כל המלאכים לא כתוב בתורה עצמה מתי נבראו. ויש לנו תורה שבעל פה שמסבירה את התורה שבכתב. הרי בתורה למשל לא כתוב שנולדו בנות לאדם הראשון. אז קין והבל ושת, איך הם ילדו ילדים? איך יש המשך? כתוב שילדו, אבל לא כתוב שנולדו בנות. אז מה, לא נולדו בנות? אז קיבלנו בתורה שבעל פה, שיחד עם קין והבל נולדו תאומות. והם התחתנו עם האחיות שלהם. אז עוד לא ניתנה תורה, היה מותר להתחתן עם האחיות, גם לא קיבלו את השבע מצוות בני נוח, וכך התקיים העולם. יש הרבה פרטים שבתורה שבכתב לא כתוב, רק נרמז, שם כתוב שילדה את קין, ואחר כך את אחיו, את הבל. כל מילה את בתורה בא לרבות, זה כלל ידוע. אז את קין בא לרבות שנולד עם תאומה, ואחר כך את אחיו, את הבל, הבל נולד עם שתי תאומות. זאת אומרת, עם שתי אחיות, היו שלישייה. כך חווה ילדה. אז זה קיבלנו בתורה שבעל פה. גם העניין הזה של מלאכים. בתורה כתוב שיש מלאכים. ויעקב הלך לדרכו, ויפגעו במלאכי אלוהים. ויאמר יעקב, כאשר ראה מחנה אלוהים זה, ויקרא שם מקום ההוא מחניים. יש מלאכים. בספר דניאל כתוב שראה את המלאך גבריאל, יש שם תיאור איך הוא נראה אליו. מפורש, יש בתנ"ך שיש מלאכים. אבל לא כתוב שנבראו. בתורה שבעל פה קיבלנו שהמלאכים נבראו ביום השני. אחר כך בבריאה כתוב, וירא אלוהים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד. אומרים חז"ל במדרש, והנה טוב זה יצר הרע, זה יצר הטוב, טוב מאוד זה יצר הרע. שזה טוב מאוד. למה יצר הרע הוא טוב מאוד? כי רק על ידו האדם יכול להיבנות ולקבל שכרו בהתאם למעשה. אם האדם נכשל, נופל ברשת של היצר הרע, אז הוא רע, לכן קוראים לו יצר הרע. אבל אם האדם שולט בעצמו ומתגבר על היצר, אז אדרבה הוא טוב, כי בלעדיו, כמו שאדם נולד, כך היה מת, לא היה מתפתח. אבל היצר הרע זה מכשיר כושר שבונה את האדם. ברשות הרב עוד שאלה אחת. בעבר היה לי חבר גוי. הבנתי את הטעות וגם עשיתי תשובה על כך. אני לא יודעת למה, אבל פתאום מתעוררת בי שוב החרטה. דווקא היום אחרי הרבה שנים הצער על המעשה שוב מכה בי. ובעוצמה הרבה יותר גדולה. האם יש תיקון לדבר? ראשית, זה שאדם לא שוכח את החטא, כך דוד המלך מעיד על עצמו. הוא אומר, וחטאתי נגדי תמיד. כלומר, גם מה שחטאתי ועשיתי תשובה, תמיד אני רואה את זה מול העיניים. למה? לדעת, אם פעם נכשלתי, אני עלול להיכשל שוב. אז צריך לשמור על עצמי שלא להיכשל בדבר. זה מההיבט של חטאתי נגדי תמיד, לגדור את עצמו ולא לומר אני כבר בטוח לא אפול, לשמור על עצמו. אם פעם נכשלתי, צריך להיזהר יותר מאנשים שלא נכשלו. אבל לעניין התחושה הזאת של קטם בנשמה, זה כבר אחרת. פה אדם צריך לדעת, כשעשה תשובה כהלכה, יפסיק לחיות עם תחושה שיש לו קטם. כי הקדוש ברוך הוא שאמר בתורה מה לא בסדר, גם אמר איך מתקנים את הלא בסדר הזה. וכשאדם עשה תשובה על חטא שהוא עשה, עבירות שבן אדם למקום, איך עושים עליהם תשובה? חרטה לעבר, קבלה לעתיד, וידוי ועזיבת החטא. אם זה עבירות שבן אדם לחברו, פגע במישהו, גזל ממישהו, פה צריך קודם שיפייס את חברו שיסלח לו, שישיב את הגזלה. אחר כך יבקש סליחה מהקדוש ברוך הוא. כי כל חטא שבן אדם לחברו זה גם בן אדם למקום. אז אם האדם נכשל בבן אדם לחברו, צריך שיפייס את חברו, אחר כך יבקש סליחה מאלוקים. כי אם הוא בא לאלוקי, אומר לו, תסלח לי. אומר לו, הקדוש ברוך הוא, איך אני אסלח לך? קודם שהוא יסלח לך, אתה פגעת בו, אחר כך תבוא אליי. אז זה בבן אדם לחברו. אבל עבירות שבן אדם למקום, כשהאדם מתחרט על העבר, שהלוואי שזה לא היה קורה. וכאן ודאי, מצורת השאלה רואים שיש לשואלת חרטה אמיתית. זה חרטה על העבר, שהלוואי זה לא היה קורה. קבלה לעתיד, להיזהר מכל משמר. בעניין הזה של נפילה ועניינים של קדושה, הקבלה לעתיד צריכה להיות שמירת נגיעה מלאה. כלומר, לא רק עם גוי. שמירת נגיעה מלאה זה התיקון שעד החתונה אין מגע עם אף אחד. לקחת ללמוד את ההלכות, לעשות אותם כראוי, ואחר כך אחרי החתונה, טהרת המשפחה, כל כפי גדרי ההלכה. אז זה קבלה לעתיד, וידוי שאדם מתוודה, מדבר עם הקדוש ברוך הוא על הטעויות שעשה, עשיתי כך וכך, מקבל על עצמי לא לעשות, ועזיבת החטא, שבאמת מפסיק לעשות את אותו דבר.
וכשהקדוש ברוך הוא אומר לאדם, אצלי אתה נקי, האדם לא צריך לומר לעצמו, לא, אני בכל זאת מלוכלך. יש וחטאתי נגדי תמיד, כמו שאמרנו, לזכור, נכשלתי בזה, צריך להיזהר, לגדור את עצמי שלא ליפול בזה שוב. אבל מצד ההרגשה של הקטם הזה, צריך לדעת שתשובה מתהרת את האדם. מראש, אסור להגיע למצב של החטא ואשוב. אסור לאדם לומר, אם יש לי אפשרות של תשובה, אז אני אעשה עוון ואחר כך נעשה תשובה. זה ודאי שלא לעשות דבר כזה. האומר החטא ואשוב, אין מספקין בידו לעשות תשובה. כלומר, מאוד קשה לו לעשות תשובה אחר כך. שמים לו מחסומים. לא שהוא לא יכול, יכול, אבל מאוד קשה. למה? הוא ניצל את הטוב לב האלוקי, שנתן לו אפשרות של תשובה, והוא ניצל את זה כדי לעבור על חטא. זה כמו שאדם סתר על לחיו של חברו. אחר כך מצטער, אומר, בבקש סליחה, אני לא יודע איך עשיתי את זה, אני באמת מצטער. אומר לו, טוב, סולח לך. אחרי שבועיים שוב היה מתח ביניהם, שוב סתר לו על הלחי. אחרי יומיים בת שמה, אני מצטער, לא יודע איך עשיתי את זה שוב, מבקש סליחה. אומר לו, טוב, סולח לך. אומר לו, אתה סולח? יאללה, 20 סטירות נותן לו. למה הוא סולח? מה הבעיה? ניתן לו הרבה סטירות. הוא יסלח לך אחר כך, איזה צורה זו? אדם שמנצל את הטוב לב האלוקי, שנותן לו את האפשרות הזאת של תשובה, ואומר החטא ואשוב, אז נכון שהקדוש ברוך הוא בחסדו מוכן לקבל גם תשובה של אדם כזה, אבל אין מספקין בידו לעשות תשובה. כשהוא יבוא לעשות תשובה, פתאום יראה מחסומים שהוא לא מכיר אותם, וקשיים והתמודדויות, ולפעמים רואים את זה, אני יכול לומר מתוך הניסיון, לפעמים רואים את זה, אנשים שכל כך רוצים לעשות תשובה ולתקן, אבל כל פעם שבא לעשות איזה, פתאום יורד לו מחסום, יורד לו קשיים, והוא נשאר איפה שהוא היה לפני, והוא לא יודע, זה קשור, לא שאנחנו עם רוח הקודש, אבל על פי התורה שלנו, דבר כזה יכול להיות מאוד קשור לעניין הזה של האומר החטא ואשוב, שאז אין מספקין בידו לעשות תשובה. ועלול לצאת מהעולם עם הכתם של האבון. לכן מראש צריך להיזהר שלא להיכשל. אבל אם נכשל, מה יעשה? יעשה תשובה ומתחפר לו. נסיים בתודה למשה חיים היקר, שתורח ועמל כאן כל השבוע למען הציבור, הצלמים היקרים, המנתבים וכל העוסקים במלאכת הקודש. תודה רבה וערב טוב. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. גדל ויתקדש שמי רבה, ועל מה דיברה קירותי, וימלך מלכותי, ויצמח פורקני, ויקרא משיחי, בחייכון ובמכון ובחי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. שמי רבה מבורך לעולם, לעלמי עלמיה, בר והשתבר והתפר ותרומם ותנסה ותדר ותעלה ותעלל. שמי דקוצ'ה ברכו, לאלה מכל ברכתה, שירתה, שברתה, נחמתה, דאמירן בעלמה ואמרו אמן. על ישראל ועל רבנן ועל תלמידיון ועל כל תלמידי תלמידיון, דאסקין בוראת הקדישתה, די באתרה דין ודי בכל אתר ואתר, יהיה לנה ולאון ולכון חינה וחסדה ורחמה, מן קדם מריש מהר רעה ואמרו אמן. יש למה רבה מן שמיה, חיים וסבה וישועה ונחמה, שזפר פרגו לא וסחב כפרה, ורבר והצלה, לאן ולכל עמו ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו וברחמיו, יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. קהל יקר, תודה רבה לכם. שבוע הבא לא לשכוח, הרב אברהם יוסף שליטה יהיה פה. כמובן, הרב זמיר יהיה כבר פרק 16. אז תודה רבה לכם שהגעתם למרות כל הקור. תודה רבה לכל החבר'ה, לצוות שעוזר לי פה, לדוד חניה, לאועד, לבני, לאופיר, ליורם. שיהיה לכולם לילה טוב, ומי שרוצה, יש פה תפילת ערבית עכשיו. אם יש פה מישהו שלקח שתייה חמה, רבותיי, לקחת את זה, לא להשאיר את זה פה, בבקשה.